שלום לכולם, הפעם אני רוצה לדבר על הספר הזה, הספר החדש שאני כתבתי אותו, הספר שנקרא להיות אלוהים, וכפי שכתבתי באתר, הספר הזה להיות אלוהים הוא הספר הכי טוב והכי חכם שקיים בעולם, שיש בו דברים שלא מופיעים בשום ספר אחר בעולם, שלא מופיעים גם לא באתר, שלא מופיעים גם לא בהרצאות, ויש בו רעיונות שנמצאים מעל כל השכלים וכל התובנות שיש בכל העולם כולו. והוא הספר החדש שיצא לאחרונה. וכל אחד ואחד שאוהב את עצמו צריך לקנות את הספר הזה. וגם מי ששונא את עצמו צריך לקנות את הספר הזה. כי הספר הזה יגרום לו בסופו של דבר להרגיש טוב יותר. הספר שבספר הזה. ועכשיו בעצם אני אסביר קצת על, על הדברים הטובים שיש בספר הזה. כפי מה שכתבתי באתר. אז זה מתחיל ככה. הספר להיות אלוהים הוא הדבר הטוב והחכם ביותר בעולם כולו. למה הספר להיות אלוהים הוא הדבר הטוב והחכם ביותר בעולם כולו? כי בסופו של דבר, כפי שכבר אמרתי בפעם הקודמת, בסופו של דבר כל הדברים בעולם נועדו להשיג את התכלית עבור האדם. מה זאת אומרת? זאת אומרת, דבר חכם פירושו דבר שמשיג לאדם את התכלית שלו. נגיד שמישהו עושה פעולה שמשיגה תכלית, בכל בן אדם יש לו מטרה ורצונות. ברגע שהפעולות שהאדם עושה משיגות לו את התכלית שהוא רוצה להשיג, אנחנו אומרים שהאדם הזה עשה פעולה חכמה. לעומת זאת, ברגע שהאדם עושה פעולה חסרת תכלית, חסרת היגיון, או שהוא עושה פעולה שלא משיגה לו את מה שהוא רוצה, הפעולה הזאת נקראת פעולה טיפשית. עכשיו, מה יש בספר הזה שאין בשום ספר אחר בעולם? את השגת התכלית. כל הספרים שבעולם, כל השכלים שבעולם, החל מספר התנך ועד כל הספרים שקיימים בעולם, שום ספר לא מביא את הבן אדם אל התכלית. כל אחד ואחד בסופו של תהליך מביא אותך למצב שאתה עדיין תמיד מחפש להרגיש יותר טוב. אין אף אחד בעולם שיכול להביא לאדם פטור מהרצון להרגיש יותר טוב. אין שום ספר כזה, אין שום שכל כזה. ולכן בעצם אף אחד הוא לא באמת טוב. למה אף אחד הוא לא באמת טוב? כי תמיד אתה נשאר עם חיסרון, לא משנה מה תקבל, אתה תמיד נשאר עם חיסרון. לעומת זאת, הספר הזה, השכל שיש בו, מה שהוא עושה, ב-100% הוא מפרק אצל האדם את הרצון שלו להרגיש יותר טוב, וכמובן שמה שאני אומר עכשיו זה הרבה יותר טוב מזה, אבל בעיקרון הספר הזה נותן לאדם פטור ראשון מהרצון שלו להרגיש יותר טוב, ודבר נוסף, זה גם כן מעלים לו את הרצון שלו לא להרגיש רע וכו' וכו'. בכל מקרה הספר הזה הוא הכי טוב והכי חכם שקיים בעולם, ועד היום לא טעיתי בשום דבר. הלאה. הספר להיות אלוהים יגרום לך להיות אלוהים פשוטו כמשמעו. מה זאת אומרת הספר להיות אלוהים יגרום לך להיות אלוהים פשוטו כמשמעו? אז אנשים שואלים אותי, מה הכוונה להיות אלוהים? מה זה אומר? שאני אהיה בורא עולם? שאני אהיה זה? כל אחד ואחד שידמיין את אלוהים, שידמיין מה שהוא רוצה לאלוהים, ובסופו של דבר הספר הזה יגרום לאדם להיכנס לחוויה ולהבנה שהוא עצמו אלוהים. הנושא הוא יותר פשוט ממה שנדמה, למרות שהוא נראה לא הגיוני, אבל יותר פשוט ממה שנדמה. אלוהים לצורך העניין זה כמובן לא האלוהים של הדתיים או לא האלוהים התנכי. אלוהים לצורך העניין פירושו הכוח שמניע את הכל, הכוח שמניע גם את אלוהים ההוא שדיבר עם היהודים לפי שיטתם. הרעיון הוא שבסופו של תהליך יש איזה מנגנון שמפעיל את המציאות. וגם אם אין מנגנון, אז יש אין מנגנון שמפעיל את המציאות. יש כוח אקראי שמפעיל את המציאות, לא משנה איך נקרא לו. רעיון שבסופו של דבר המציאות שלנו עובד פועלת לפי חוקיות מסוימת, לפי שכל מסוים. הסיבה שהאדם סובל בחיים שלו היא רק בגלל שהוא רחוק מהבנת השכל שלפיו פועלת המציאות שלנו. ברגע שהאדם מבין את השכל שלפיו פועלת המציאות שלנו, זה הופך אותו להיות אלוהים. מה הכוונה הופך אותו להיות אלוהים? הכוונה היא שהוא חווה את הדברים בפרספקטיבה שהיא זהה לחלוטין לפרספקטיבה של אלוהים עצמו. זאת אומרת, האדם מגיע למצב שאין שום הבדל בין הצורה שבה הוא חווה את המציאות לבין הצורה שבה אם הוא היה אלוהים הוא היה חווה את המציאות. זאת אומרת, האדם מוכתר להיות אלוהים. לדוגמה, אני אתן דוגמה. נגיד שאלוהים, בשביל הדימויים, כי כמובן שזה הרבה יותר מזה, בשביל הדימויים, נגיד לדוגמה, אלוהים מסתכל על העולם. מה הוא אומר?
זה אני עשיתי, אלוהים רואה את השמש זורחת בשמיים, מה הוא אומר? זה אני עושה, לא רק אני עשיתי, זה אני רוצה, אני עכשיו רוצה שהשמש תזרח. עכשיו, כל מה שאני אומר זה רק דימויים קטנים, כי בפועל זה הרבה יותר טוב ממה שאני אומר. השכל שבספר הזה יביא את הבן אדם לחוויה שברגע שהוא יראה את השמש זורחת הבוקר, הוא יגיד זה אני עכשיו רוצה שהיא תזרח. לחוויה, לא רק להבנה, לחוויה. ההבנה תהיה כל כך גדולה עד כדי כך שבן אדם יגיע לחוויה שהוא זה שהשמש, שהוא מזריח את השמש בבוקר. כשבן אדם קורא לו משהו, הוא יחווה שהוא זה שרוצה את זה מלכתחילה, לא שאחרי שזה קרה הוא רוצה. מלכתחילה הוא רוצה, הוא יגיד, אז אני עכשיו רוצה, הוא ממש יחווה שהוא רוצה את הדבר הזה מלכתחילה, שהוא בוחר אותו בבחירה חופשית מלאה, שהוא בוחר שהדבר הזה יהיה. זה הספר הזה נותן לבן אדם. וכמובן שכפי שאמרתי, זה רק דימוי של מה זה נקרא להיות אלוהים, כי להיות אלוהים זה הרבה יותר טוב, הרבה יותר טוב ממה שאמרתי עכשיו. וכפי שאמרתי, כל אחד ואחד שדמיין לעצמו מה שהוא רוצה על אלוהים, הספר הזה נותן לו את כל מה שהוא מדמיין. מה אתה רוצה? אתה רוצה לשלוט במציאות? רוצה להפעיל את העולם? מה שאתה רוצה? הספר הזה יאפשר לך להחיות מתים. מה אתה רוצה שהוא ייתן לך? אתה רוצה כל אחד שיגדיר את המטרה שלו. מה אתה רוצה? אתה רוצה את המלך של העולם? ייתן לך. אתה רוצה שכולם יכבדו אותך? ייתן לך. אתה רוצה שכולם יאהבו אותך? ייתן לך. אתה רוצה שכולם יסנאו אותך? ייתן לך. מה שאתה רוצה. כל דבר ודבר שבאדם יגדיר מה הוא רוצה, מי שיקרא את הספר הזה ילמד אותו ויבין אותו, הספר, השכל, ההבנה שיש בספר הזה, תביא אותך לכל מה שאתה רוצה. מה אתה רוצה? להתחתן, זה יביא לך להתחתן. אתה נמצא במדבר, אתה מת, ואתה רוצה מים, יביא לך מים. מה שאתה רוצה יביא לך. הכל, כל החסרונות נשלמים. עכשיו, זה נראה לא הגיוני, איך זה יכול להיות? מה זאת אומרת? אבל אני במדבר, מאיפה בוא לי מים? יביא לך מים. אם תבין מה שכתוב פה, אתה מבחינתך תשתה מים במדבר. ומבחינתך, שאני אומר תשתה מים במדבר, הכוונה באופן מוחלט, אתה תשתה מים במדבר, לא מבחינתך, מכל הבחינות אתה תשתה מים במדבר. ומי שלא מאמין, פשוט שיבדוק. זה התחייבות 100% הצלחה. לא 99% הצלחה, 100% הצלחה, כי זה מדע מדויק. אין פה תרתי משמע, זה בדיוק כפי מה שהוא. עכשיו, יש פה עוד הרבה הסברים על הנושא של להיות אלוהים, איך להיות אלוהים וכו' וכו'. בוא נתקדם. בספר יש תשובות, ואני פשוט קורא מתוך מה שכתוב באתר כדי להסביר, כי יש לספר הזה המון יתרונות, ולכן צריך שזה יהיה מסודר בראש, אז אני מביא ממה שיש בטקסט ומקריא את זה. בספר יש תשובות לכל השאלות שיש בעולם, כולל כולן. כל השאלות שיש בעולם, בכל הנושאים בעולם, כל השאלות בכל הנושאים, אם אתה דוקטור לפיזיקה ויש לך שאלות בפיזיקה, אם אתה טייס ויש לך שאלות, לא משנה באיזה נושא, כל התשובות לכל השאלות נמצאות פה. ואני אגיד יותר מזה, לא רק שדרך החשיבה לפתור את כל השאלות בעולם נמצאת פה, אלא שהתשובה לכל השאלות נמצאת פה. עכשיו זה גם נראה לא הגיוני, מה זאת אומרת? איך יכול להיות שכל התשובות נמצאות פה? הרי יש כל כך הרבה נושאים, איך יכול להיות שיש פה את כל התשובות לכל השאלות? ומה? איך זה יכול להיות כזה דבר? אבל אני מבין שזה לא ברור הדבר, אבל בסדר, זה שזה לא ברור, זה לא אומר שזה לא יכול להיות. בעיקרון, לכל השאלות, כל השאלות בעולם, למרות שזה לא נראה הגיוני לאנשים, כן? כי אתה אומר, מה זאת אומרת? אבל יש לי שאלה, אני לא מבין משהו מסוים. אבל כל השאלות בעולם נובעות מתפיסת מציאות מאוד מסוימת שיש לאדם. כל השאלות בעולם, בכל הסוגים, בכל המינים. והתפיסת המציאות הזאת היא שגויה. או, במילים אחרות, היא נכונה באופן חלקי. והשכל שבספר הזה, שהוא כפי שאמרתי הכי טוב בעולם, הוא נותן לך את ההבנה מהו אותה תפיסת מציאות שאם יהיה לך אותה, לא יהיה לך שום שאלה בעולם בשום נושא שהוא. זאת אומרת, אם יש לך שאלות שמציקות לך, אתה מתלבט ואתה לא יודע מה לעשות, אתה לא יודע איך לקבל לך, אתה לא משנה מה, תקרא את זה, פה יש לך תשובה לכל השאלות שהיו, שיהיו בעולם. בכל הנושאים, לא משנה באיזה נושא, בכל הנושאים יש פה את התשובה. יש פה שכל מסוים שיתן לך תשובה לכל השאלות שבעולם. עכשיו, זה לא שמי שידפדף בספר יעשה דפדוף, הופ, הוא מצא תשובה. זה לא עובד ככה. התשובה כתובה, הכל כתוב. אבל צריך להבין את זה. זאת אומרת, אתה תקרא, אתה תתחיל להבין תשובה. אתה תקרא, תבין עוד, תבין עוד, תבין עוד. אבל כשתבין את זה כפשוטו, תבין את מה שכתוב פה, שתהיה מסוגל בשכל שלך, תבין את זה באופן מוחלט, ולא ניכנס עכשיו למה זה אומר. אם תבין את זה כל כולך, את מה שכתוב פה,
לא תהיה לך יותר שום שאלה בשום נושא בעולם. כל אחד שיש לו איזו שאלה שהוא לא יודע מה לעשות, הוא לא יודע למה הוא חי, הוא לא יודע מה משמעות החיים, הוא לא יודע, יש חיים, אין חיים, אני חי, אני חולם, אני לא חולם, אני קיים, לא קיים, מה שאתה רוצה, יש אלוהים, אין אלוהים, מה שאתה רוצה, פה יש שכל שיפרק לך את כל השאלות, עד כדי כך שלא תבין את השאלה. עד כדי כך אתה תדע את התשובה, עד כדי כך שאתה אפילו לא תבין את השאלה. עכשיו, זה שאני עדיין מצליח להבין את השאלות, שאנשים שואלים אותי, זה פלא. וזה נושא שיחה אחר, אבל בעיקרון, פה יש שכל, שאם תבין אותו, לא תבין את השאלות יותר. כשמישהו שואל אותך שאלה, מה השאלה? לא תבין את השאלה. שום שאלה אתה לא מבין. אין לך שום שאלה. התנתקת לגמרי מהאופציה של השאלות. בספר יש שכל חדש, שלא התגלה מעולם. שכל שלא הופיע עד כה בשום מקום בעולם, שכל שלא מופיע גם לא באתר. מה זאת אומרת? בספר הזה יש שכל שמי שיקרא אותו לא ימצא את השכל הזה בשום ספר אחר בעולם. ולא, אם הוא לא ימצא אותו לא בשום ספר אחר, והוא גם לא ימצא אותו בשום קונספט אחר, ולא בשום שיטה אחרת, ולא בשום מקום אחר. ולמה? ואיך זה יכול להיות שפה יהיה שכל שלא מופיע בשום מקום אחר? איך זה יכול להיות כזה דבר? התשובה היא פשוטה. קודם כל, עובדה, יכול להיות. עכשיו, יגידו על הצדי, מי אמר, אתה קראת את כל הספרים? אז כן, לצורך העניין, קראתי את כל הספרים, ואין פה שום שכל, והשכל שיש פה לא מופיע בשום שכל אחר, אפילו בשום שכל אחר שיש בעולם, לא רק בשום ספר, אפילו אין שום שכל בעולם שיש בו את השכל שיש פה. למה? כי השכל שיש פה הוא שכל שהוא לא שכלי, הוא שכל שהוא לא הגיוני. עכשיו, יגידו האנשים, מה זאת אומרת? אז בבתי המשוגעים יש אנשים שיש בהם את השכל שיש פה, כי אמרת שהשכל שלך הוא לא הגיוני. אז לכאורה, אם פה יש שכל שהוא לא הגיוני, אז אולי בבית משוגעים יש אנשים שיש להם את השכל שיש בספר הזה, אבל לא. כי גם המשוגעים בבית משוגעים, עדיין יש להם היגיון, יש להם היגיון משוגע. יש משוגעים מחוץ לבית המשוגעים, יש את המשוגעים שבבית המשוגעים, בסוף כולם משוגעים, או שהם בבית משוגעים או שהם בחוץ. זה הרי כל עניין של הגדרה, איפה אתה מחליט איפה בית המשוגעים, אבל כולם משוגעים. אבל הספר הזה, יש בו שכל שאפילו המשוגעים, אפילו המסוממים, אפילו הכי פנטזיונרים, לא היו חושבים על השכל שיש פה. כי השכל שיש פה הוא נגד המהות של השכל של האדם. זאת אומרת, השכל שאתה אומר, זה ימין, זה שמאל, שאתה אומר, זה תפוח, זה שואל, השכל הזה יש לו מהות. כולם יודעים להבדיל בין אני ללא אני. כולם יכולים להבדיל בין דבר להיפוכו, בין יש לאין. יש שולחן, אין שולחן, כולם מבדילים. השכל שיש פה הוא נגד, הוא בנוי נגד השכל האנושי. עכשיו, ברור שהוא גם מתאים לשכל האנושי, כי עובדה שהוא נכתב לשכל האנושי. אני עכשיו מדבר בשפה אנושית. אבל האדם שרוצה להתחבר לשכל האל-אנושי, כדי להכניס את השכל האנושי שלו לפרופורציה, אז פה יש את ה... פה יש עכשיו, בן אדם אומר, איך אני יכול להבין את מה שיש בשכל על-אנושי? הרי זה נגד השכל שלי. מה זה נקרא על-אנושי? יש אנשים מטומטמים שלא מבינים משהו, אומרים, זה על-אנושי. לא, זה לא על-אנושי, אתה פשוט מטומטם. זה על-אנושי ביחס אליך, זה לא על-אנושי. זה אנושי, רק שאתה לא אנושי. אבל פה, גם תהיה הכי חכם בשכל האנושי, יש דברים שאתה לא יכול להבין אותם, כי הם נגד השכל האנושי עצמו. אבל פה בספר הזה יש את הדברים הלא אנושיים בצורה אנושית. פה מולבשים רעיונות לא הגיוניים בצורה הגיונית, כדי לחבר אותך לתפיסה הלא הגיונית של המציאות. כי בסופו של דבר כל אחד יודע בתוכו שיש לו שאלות בלתי פתורות על המציאות. ויש תמיד את האזורים האסורים שאותם אסור לחקור. כל אחד ואחד יש נושאים שהוא לא חוקר אותם, לא בודק, לא רוצה לדעת, לא מבין, לא יכול להבין, כל מיני סיפורים כאלה. ואני מה שעשיתי בספר הזה, ברובו ככולו, יש... מי שרוצה לדעת על מה עוסק הספר, יש פה את כל הנושאים שבהם אמרו שאסור לעסוק. מה זאת אומרת? כל תיאוריה ותיאוריה, יש לה איזה נושאים מסוימים שבהם היא לא בודקת. היא לא בודקת את מהות האלוהים, היא לא בודקת את ה... יש תמיד איזה דברים מסוימים, זאת אומרת, זה מעל הבנתנו, זה לא ניתנה לנו רשות, זה נבין בעתיד לבוא, כל מיני דברים. אני לספר הזה לקחתי את כל אותם דברים שאמרו שאי אפשר להבין, הנה בספר הזה, גם את השאלה וגם את התשובה וגם את הסבר וגם את הכל. הספר הזה, עיקר ההתמקדות שלו, זה באותם דברים שאמרו שאי אפשר להבין. איך נוצר התודעה של אלוהים? לא רק איך נוצר הרצון, איך אלוהים גילה שהוא מודע לקיומו?
מה הכוונה אלוהים? לאו דווקא אלוהים. הכוונה איך התחיל התהליך הראשון? מה היה לפני? אולי יש כמה אלוהים, כל הדברים האלה, למרות שאנשים אולי זה נראה להם מיותר, אבל יש בזה הבנה שמכניסה אותך לעניין של חוויית המציאות. כל הנושאים האסורים, שאסור לחקור אותם, שגם האדם לא חוקר אותם, איך נוצר הרצון שלי, מאיפה באתי, מי אני, מי הייתי לפני שהייתי, כל הנושאים האלה יש פה בספר. וכפי שאמרתי, מה שיש פה שאין בשום ספר אחר, זה צורת החשיבה. אנשים לדוגמה נגיד מעריכים את ספר התנך. עכשיו ספר התנך זה ספר נחות, הרי מי שכתב אותו היה די מסומם, הבן אדם ישן זה, אמר, דיבר אל האלוהים מהשן, מהעלים, ואמר, הנה, קחו תורה. זה אנשים מסומם. עכשיו, העבדים שהיו שם, גם הם היו מסוממים, הם היו, במדבר היו עבדים וזה, אז גם הם קיבלו את התורה הזאת, זה עבדים. אבל בוא נגיד, נדבר לדוגמה, נגיד, על ספר הזוהר. עכשיו, אנשים מתלהבים, מה כתוב, איזה רעיונות. הכל קשקוש, כי מי שכתב את זה לא הבין שום דבר. איך אני יודע שהוא לא הבין? כי הוא עצמו אומר שהוא לא הבין. הוא עצמו אומר איזה דברים שלא הבנתי. עד כאן ומכאן ואילך אין לך רשות לחקור בהם. עכשיו, אני מאמין לו. למרות שאני לא מאמין לו, גם אם הוא יגיד שהוא הבין, אני יודע שהוא לא הבין. כן? מי שיהיה חכם מספיק, ידע לזהות מי מבין ומי לא מבין. אבל בעיקרון, הוא עצמו אומר שהוא לא מבין הכל. אני אומר שאני כן מבין הכל. אני אומר שאני כל כך מבין, שאני לא מבין בכלל את השאלה. עכשיו, בן אדם, שיבדוק את הדבר הזה. עכשיו, בכל מקרה, הרעיון הוא שהספר הזה נכתב כולו, וגם הספר הקודם, דרך אגב, נכתב כולו מאותה פרספקטיבה. אלא מה ההבדל? ההבדל הוא שפה זה יותר מלובש, כי האנשים הולבש להם בספר להצליח בכוח המחשבה, השכל הולבש בצורה אחת, ויש בספר הזה, דרך אגב, פרק שלם שמוקדש להסבר על הספר להצליח בכוח המחשבה, שמסביר את השכל ואת הלבושים ואת הפנימיות של הספר להצליח בכוח המחשבה. אבל הרעיון הוא ששם היו לבושים בצורה אחת, אבל פה, הספר הזה, אין בו הרבה לבושים. זאת אומרת, מה שהדברים כפי מה ש... כמעט כפי מה שהם בראש שלי, תומללו לפה, בלי הרבה לבושים. איך שזה נכתב כמעט כמו, כי מה שיש בראש שלי זה מעל מה שיש בספר, וכל אחד ואחד שיקרא את הספר הזה, מה שיש פה, ומה שיש מעל מה שיש פה, שגם זה יש פה, אבל כל מה שיש פה, גם החלק המוגדר שיש פה, וגם החלק הלא מוגדר שיש פה, שניהם, הבן אדם יקבל הכל, אם הוא יקרא ויבין את מה שכתוב פה, כי זה מחייב. מי שלא מבין את מה שכתוב פה, לעולם לא יהיה לו את מה שיש בראש שלי. מי שרוצה את מה שיש בראש שלי, דרך הספר, הכל מופיע. בכל מקרה, השכל שיש פה, לא התגלה מעולם. כי יש פה שכל... שהוא נגד השכל, שלא שייך לומר שהוא התגלה, כי הוא לא קיים בעולם. השכל הזה ברגע שהוא קיים, העולם לא קיים. זאת אומרת, תפיסת המציאות לא קיימת, הרגילה. ואנשים לא מבינים, כי יש מלא אנשים שיגידו, כן, גם לנו יש תפיסת מציאות לא רגילה, יש מלא זה, אבל זה לא אותו דבר. יש, אני לוקח את זה עד לקצה האחרון, ברגע שאתה מחובר ב-100% לשכל שיש פה, אתה לא יודע שאתה קיים. ו... הספר הזה, כפי שאמרתי, יש בו שכל שהוא לא מהעולם הזה. עכשיו, יש בו תהליכים שמחוברים לעולם הזה. זה מסביר לך בעולם הזה מה לעשות. אבל בסופו של דבר יש פה גם פרקים. גם יש פרקים שמדברים על השכל הלא הגיוני של העולם. הלא הגיוני ביחס לעולם, והוא כתוב בספר. אבל גם הספר הזה יביא אותך, בהקדמות שלו יביא אותך להבין, לתפוס בשכל שלך האנושי, את מה שנראה לך כבלתי אפשרי לתפיסה אנושית. וכפי שאמרתי, מה שיש פה לא נמצא באתר, לא נמצא בהרצאות, ולא נמצא אפילו לא במה שאני אומר עכשיו. כי מה שיש פה זה יותר. אם בן אדם אומר, או לפגוש אותי, או לגלוש באתר, או להבין את הספר הזה, להבין את הספר הזה. הספר הזה, להבין אותו באמת, אבל לא לקרוא פה עמוד. לשבת, לקרוא, להבין, להתבונן, אם אתה מבין אותו, מה שאני יודע, גם אתה יודע. אותו דבר, אותו צורת חשיבה, אנשים מתלהבים, איך אני יודע, איך אני מבין. איך זה שלכל שאלה יש לי תשובה? בלי להתאמץ, כל שאלה עכשיו יש לי תשובה, איך זה יכול להיות? יש לי מפה מסודרת של העולם, מפה מסודרת של כל התהליכים, שמישהו שואל שאלה, כל מה שאני צריך לעשות זה למצוא רגע לאיזה תהליך זה קשור, למצוא לאיזה תהליך זה קשור, אני נותן לו תשובה. כי יש מפה מסודרת של כל העולם, של כל התהליכים, של כל הדברים. עכשיו, מי שרוצה את השכל שיש לי, את הגישה שיש לי, את הצורת חשיבה, אומר, וואלה, איזה צורת חשיבה, אני חייב לצורת חשיבה הזאת. אף מבחינתי שגם תשאר עם הצורת חשיבה שלך. אתה רוצה לשדרג את עצמך? אתה רוצה גם את הצורת חשיבה שלי, שבפועל יותר טובה משלך. היא מכילה גם את שלך.
אבל בוא נניח, ניתן לך את הקרדיט שאתה חכם. אתה רוצה לצרף גם את החוכמה שלי אליך? פה. כל ההקדמות. כשאני אומר לבן אדם דבר, זה בגלל שאני יודע את מה שכתוב פה. לגבי תפיסת האחדות, לגבי האחדות של המהות של המציאות והצורות של המציאות, יש פה פרספקטיבה מאוד מסוימת, הבנה מאוד מסוימת של המציאות, שעל בסיסה אני בונה את כל מה שאני אומר. כל מה שאני אומר בכל הנושאים בעולם, בכל נושא שהוא, בין אם זה נשמע חכם ובין אם זה נשמע טיפש, נשמע טיפש, לא טיפש, נשמע טיפש, הכל מבוסס על אותה תפיסת מציאות. יש תפיסת מציאות אחת שנמצאת פה, שהספר הזה יביא אותך אליה, ואם יהיה לך את התפיסת מציאות הזאת, אתה כמוני ממש. כל מה שישאלו אותך, יש לך בדיוק את אותו תשובה שלי, בדיוק את אותו, לאו דווקא את אותו תשובה, אתה לא מחויב לאותו תשובה, אתה יכול להביא תשובה אחרת, אבל יש לך את אותו חשיבה, את אותה יכולת ניתוח, את אותה יכולת הבנה, אותו דבר, כמוני ממש, בלי הגבלה, גם המשוגע הכי גדול לבית משוגעים, שאמרו לו שהוא אוטיסט, אוקיי? אם הוא יקרא את הספר ויבין אותו, כמוני. שמסור אם הוא יקרא להבין אותו, אם הוא ירצה להבין אותו וישב לעמול, הוא ב-100% יבין, כל אחד, ללא יוצא מן הכלל, שלא יגידו, יתכוון, כל אחד, שיהיה נחוש, וללא יוצא מן הכלל, זה לא יוצא מן הכלל, כן? לא, לא, אבל זה חוץ מה, לא, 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 לא יוצא מן הכלל, לא משנה מה עברת, מה עשית, מה חווית, מה קרה לך, מה חשבת, מה לא חשבת, לא משנה. תקרא, תבין, מה שיש פה יהיה לך, אותו דבר, אין הבדל, אני לא נולדתי כפי שאני היום. בן אדם רגיל לכל דבר ועניין, התבוננתי, הגעתי למסקנות שכתובות בספר, ועל בסיסם, כל מה שאני אומר, זה על בסיס המסקנות שכתובות בספר. זה הרעיון. כל השבחים שיש בעולם, שנכתבו, ושיכולים היו להיכתב, על כל הספרים ועל כל הדברים שיש בעולם, הם רק קצה קצהו מהשבח האמיתי של השכל שיש בספר הזה. כך, קחו את כל המוצר, את כל הספרים שיש בעולם, הרי לכל ספר יש את ההמלצות עליו. מה טוב בספר, זה. קחו את כל ההמלצות של כל הספרים, זה לא מתקרב לשבח של השכל שיש בספר הזה. עכשיו נקצין עוד יותר. קחו את השבח של כל הדברים שיש בעולם. בן אדם מצילים את החיים, משבחים אותו, תראה, הוא הציל את החיים, מציל את החיים. קחו את כל השבחים של כל הדברים שיש בעולם, ביחד, הם לא שווים לשבח, לכבוד שמגיע לשכל שיש בספר הזה. למה? כי כל השבחים שיש בעולם, אתה בעצם משבח חסרונות. כל הפתרונות שיש בעולם, כל השכלים, כל התיאוריות, זה הכל צרות. לוקחים צרה אחת, מחליפים לך בצרה אחרת. במקום שתסבול מזה, אתה סובל מדבר אחר. ומי שטיפש ולא מבין אותי, גם זה התשובה כתובה בספר, להבין את מה שאמרתי עכשיו. אבל העיקרון הוא שכל הדברים שיש בעולם, הם בסך הכל החלפת צרה אחת בצרה אחרת. אתה במקום להיאחז במשהו מסוים, אתה נאחז במשהו אחר. השכל שבספר הזה יביא אותך אל המוחלט. אל השלמות. שאם אני אגדיר שזה להיאחז, זה לא יהיה נכון, ואם אני אגדיר שזה לא להיאחז, גם זה לא יהיה נכון, וכל מה שנגדיר לא יהיה נכון, כי זה הרבה יותר טוב מזה. ולמה בעצם משבחים משהו? כי אומרים, כמה הוא טוב, כמה הוא טוב. זה יביא לך את השלמות. של אלוהים בכבודו ובעצמו. מה שאלוהים אתה תהיה. מה שאתה רוצה. הכל לא יוצא מן הכלל. כן, מה זה כולל? כן, זה כולל. מה אתה עוד רוצה? זה כולל בפנים. מה, אבל גם זה? גם זה. ומה, וגם איך זה יכול להיות? אתה טיפש, אתה לא מבין איך זה יכול להיות, תקרא, תבין איך זה יכול להיות, ותקבל את זה. משה, הרב של היהודים, היה טיפש. אמר, אי אפשר לראות את אלוהים. היה כסיל. והיהודים הכסילים, 3,000 שנה, וכל שאר המשוגעים, הרוח הרב, אי אפשר לראות את אלוהים, אי אפשר לראות את אלוהים. לא רק שאפשר לראות את אלוהים, אלא אתה יכול להיות אלוהים. מה שאתה רוצה, אתה תקבל. הכל. ללא יוצא מן הכלל. עכשיו, עבור הליצנים, והתחילו לשאול שאלות. כל מיני שאלות. לא ניכנס עכשיו לשאלות. בסדר, מי שליצן, שיהיה ליצן. תמיד אנחנו צריכים בעולם חוטבי עצים ושואבי מים. הליצנים שישארו חוטבי עצים ושואבי מים של האלוהים. אבל מי שרוצה להבין את הדבר, ושהוא לא ליצן, בדיוק כמו שאתם בסיפורי מעשיות אמר, אמרו לה, אתה משוגע, אתה זה אמר, בסדר, אבל רק בלי לצנות. אתה רוצה? תחס ברצינות. שב, תקרא, תבין, וכל מה שאלוהים יכול לעשות, עשה, עושה, וגם מה שאתה חושב שהוא לא יכול לעשות, מה שאתה רוצה, תכניס פנימה, הכל אתה תוכל. הכל שלך. שואב שכל אחד ואחד יסתכל לחוצה, יום אחד הוא יחווה שכל זה שלו, שכל זה הוא עושה את זה.
עכשיו, ועכשיו העבד, עדיין, האנשים יש להם תודעה של עבד, הוא אומר, רגע, מה? אז אני אוכל להיכנס לבית של החבר שלי? הוא עדיין מדבר מפרספקטיבה של עבד, אבל כשתהיה אלוהים, אתה תוכל להיכנס לבית של החבר שלך. הכל, מה שאתה רוצה? בלי להוציא מן הכלל, לא הוציא מן הכלל, הכל, לא תהיה מוגבל בשום דבר בעולם. איך זה יכול להיות? מה זאת אומרת? מה זאת אומרת? יש תשובה בספר. ולכן, כל השבחים שיש בעולם, על כל הספרים שיש בעולם, הם רק טיפה אחת מהים ביחס לשבחים שצריך לשבח את השכל שיש בספר הזה. הספר הזה הוא היופי של העולם. מה זאת אומרת היופי של העולם? אנשים, נגיד, הולכים, רואים בשמיים זיקוקי דינור, רואים איזה יופי, איזה יופי, רואים פרחים, איזה יופי. למה? רואים תינוק, אומרים, איזה יופי, תינוק שמח, איזה יופי. למה איזה יופי? כי זה מזכיר להם את חוויית האלוהות. זה הדבר בכל הכדור הארץ שלנו. אני אגלה לכם סוד, בכוכב בצד שמאל שלנו, גם שם יש עוד ספר כזה, כן? אבל בכדור הארץ שלנו, זה היחיד שיש בו הכי את היופי של העולם. מה הכוונה היופי של העולם? שאם אתה תבין אותו, אתה תראה את היופי של העולם. אתה תראה איזה יופי יש בכל תהליך ותהליך. כל דבר ודבר שיש בעולם, שנראה לך הכי מכוער, הכי גרוע, הכי זה, אתה תבין את זה, אתה תהיה אלוהים. כי אלוהים שמסתכל על העולם אומר, תראה איזה יופי. גם הוא אומר, אני עושה את זה, אז ברור שזה יפה. דבר שני, הוא מבין למה הוא עושה את זה. מי שרוצה להסתכל על מי שיש בחיים שלו דברים אכזריים או בעולם וחושב שיש בעולם דברים אכזריים ורוצה להבין מה יפה בזה, למה זה קיים? פה יש לך את היופי שמגולם בכל דבר ודבר שיש בעולם. ולכן זה היופי שיש בעולם. השכל שלי הוא היופי של העולם וכל מי שיהיה לו את זה גם הוא יהיה היופי של העולם, השכל שלו, והשכל שלי מתומצת בספר הזה. כל מה שאני מבין בחיים זה רק לבושים של השכל שיש בספר הזה. הספר הזה הוא המשיח האמיתי של האדם, השכל האמיתי שיגל את האדם באמת ושיביא אותה לגאולה האמיתית. מה הכוונה? אנשים מחכים למשיח, חלק מחכים וחלק לא מחכים. מי שלא מחכה זה עוד יותר טוב, אבל כל אחד ואחד בסופו של דבר הוא כן מחכה למשיח בפרספקטיבה מסוימת. מה זאת אומרת? כל אחד ואחד מצפה שבחיים שלו יקרה לו איזה משהו טוב, משהו שיגאל אותו, משהו שיעזור לו, משהו שיוציא אותו, משהו שפתאום ישתנה, משהו שיביא לו מי הוא, מה הוא, שיחזיר אותו להיות אלוהים. וכל אלה שמחכים למשיח, המשיח נמצא פה, הנה כך. מי שרוצה שנגיד אני המשיח, אז אין בה אני המשיח, אבל זה לא אני ספציפי, זה לא היד הזאת, זה לא הגוף הזה. השכל הזה, מה שיש פה, הוא המשיח. הוא יביא לך את כל מה שאתה רוצה. עכשיו, זה לא משיח פרסונלי, זה לא שאני המשיח ואתה לא המשיח. כרגע אתה לא המשיח, כי אתה עדיין מחפש אותו, אתה עדיין מחכה לישוע. אבל זה לא משיח, זה לא עניין פרסונלי שרק הוא המשיח ואתה צריך להשתחוות לו. משיח פירושו התגלות תפיסת חיים מסוימת. יהיה לך את התפיסת חיים הזאת, גם אתה תהיה משיח כמוני. מה אתה תעשה? אתה תשיח אילמים, אתה קח אנשים שעבריים ותתחיל לגרום להם לראות את המציאות, אנשים שלא מבינים את המציאות. תתחיל לגרום להם את המציאות, אם תרצה, אם לא תרצה, אל תעשה את זה. אבל אמרנו שהשכל של המשיח, השכל של הבנת המציאות, השכל של אלוהים עצמו, להיות אלוהים, הוא נמצא בספר הזה. עכשיו, הדתיים שמחכים לבניין בית המקדש, אז הנה, זה נקרא בניין בית המקדש, השכל, שיהיה להם שכל, ולכל האנשים בעולם מחכים לבניין בית המקדש, כי בניין בית המקדש מייצג את הגשמת החלומות. כל אחד ואחד יש לו איזה פנטזיות שהוא בתוכו מאוד הוא רוצה שיתגשמו. ומה שיש פה, כל החלומות שרצית, שתרצה, שאתה יכול לרצות, שמישהו רצה, שאולי ירצה, הכל יתגשם לך פה. יביא אותך לשלמות, האינסופית, המוחלטת, שאפילו פוטנציאל של חיסרון אין. לא רק שיהיה לך הכל, אלא אפילו, כי הרבה כאלה יכולים להביא אותך למצב, לא הרבה, אבל חלק טוענים שיכולים להביא אותך למצב שתחווה שלמות, שלא יהיה חסר לך שום דבר. אבל אף אחד לא יכול לנקות לך את הלב מהאפשרות שיהיה חסר לך משהו. וזה יכול לנקות לך את הלב גם מהפוטנציאל שיהיה חסר לך משהו, שאפילו ברמת התיאוריה לא יכול להיות חסר לך שום דבר. כשיהיה לך כל כך טוב, יש מלא אנשים אומרים, עכשיו טוב לי מושלם. אבל הם יודעים בתוכם שעדיין יש פוטנציאל שמחר לא יהיה להם טוב. זה מנקה לך את הפוטנציאל. אין יותר פוטנציאל של רע. אפילו פוטנציאל של רע אין. לא רק שאין רע, אפילו פוטנציאל של רע אין. דרך אגב, גם טוב אין.
גם פוטנציאל של תובן, יש טוב אמיתי, יש את המוחלט, שהוא מעל הטוב והרע. ולכן, מי שחיכה למשיח, ומי שיודע שהוא מחכה למשיח, ומי שמבין שלחכות למשיח פירושו, כל אחד בעצם מחכה למשיח, כי כל אחד מצפה לגאולה בנושא מסוים. אחד אומר, הלוואי שאני אסיים את הפרויקט, הלוואי שאני רק אגיע לתואר השני, הלוואי שאני אתחתן, הלוואי שאני אתגרש, כל אחד בשיגעון שלו. זה, הנה, זה המשיח שלך. בוא, אוקוס פוקוס, מתי קסמים, מה אתה רוצה? תקרא, תבין, תקבל. זה כל הסיפור כולו. כל התכנים שיש באתר הם רק הקדמות בלבד, שמטרתן היא לעזור לאדם להבין את השכל שיש בספר הזה. עכשיו, כל אלפי המאמרים וההרצאות שיש באתר, כל המאמרים, זה רק הקדמות כדי שתבין את השכל שיש בספר הזה. מה הכוונה? מה זאת אומרת? הכוונה היא שהשכל שיש בספר הזה, מצד אחד, יש פה שני צדדים, מצד אחד כל אחד יכול להבין אותו, וכל מי שיקרא אותו יבין אותו, לפי אחוז מסוים, לפי אחוז לרפי רמת השכל שלו, וכל אחד שיקרא את הספר הזה יבין אותו, כי לא משנה מה הוא יקרא, הוא יקרא, הוא יתחיל להבין, ייתן לו איזה קו חשיבה. אבל כדי להבין באמת את הספר הזה, צריך הרבה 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 מאוד שכל, שהשכל כדי להבין את הספר הזה הוא גם נמצא בספר הזה. זאת אומרת שמי שאין לו שכל להבין את הספר הזה ויקרא את הספר הזה, אז יהיה לו שכל להבין את הספר והוא יבין את הספר, ואז יהיה לו שכל כמו שלי, אותה תפיסת חיים, אותה יכולת ניתוח, אותה צורת מחשבה, הכל אותו דבר. אבל מה שבאתי לומר זה שכל התכנים שיש באתר בכל הנושאים שהם, כל ההרצאות, כל השיעורים, כל הסיפורים, זה רק הקדמות שבסופו של דבר תהיה מסוגל להבין את מה שכתוב פה. פה, יש פה שכל יותר חכם מכל מה שיש באתר, יותר חכם מכל מה שיש בהרצאות ובוידאו. וכל השכל שיש באתר, בפרט ובכלל בעולם, הוא הכל רק הקדמות לשכל שיש בספר הזה. זאת אומרת, כדי שאתה תהיה לך שכל להבין את זה, נתנו לך הקדמות להבין את מה שיש באתר. זה רק כדי להמחיש לכם עד כמה חכם הספר הזה, שיש בו דברים שלא מופיעים באתר, הרבה יותר חכמים, לא שרק צורות שונות, הרבה יותר חכמים מה שמופיע באתר. עכשיו, בפועל זה אותו דבר מופיע, אבל ההתגלות, יש פחות הסתרה, הרבה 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 פחות הסתרה. כל התכנים שיש באתר הם כולם נובעים ומבוססים על השכל שיש בספר הזה. שמעתם? שמעו טוב. כל מה שיש באתר, הכל נובע ומבוסס. מישהו אומר, מאיפה יש לך? מאיפה אתה הבנת? איך הוא יודע? איך זה שיש באתר כל כך הרבה נושאים? איך? כל נושא ונושא, איך הוא מבין? איך הוא זה? מאיפה הוא יש לו את השכל הזה? אתה רוצה לדעת מאיפה יש לי את השכל הזה? מפה, הנה זה. זה מה שאני חושב, ובגלל שזה מה שאני חושב, לכן יש לי את השכל באתר, לתת לך תשובות, הרצאות, מאמרים, דברים כאלה ואחרים, תגובות. ובעצם כל התכנים שיש באתר הם תוצאה של מה שיש פה. מי שיש לו את מה שיש פה, את השכל של מה שיש פה, כל מה שיש באתר זה, הוא יודע את זה על בוריו. זאת אומרת, זה כולל בתוכו את הכל, וכל הצורת חשיבה כולה נמצאת בשכל הזה. כל הספרים וכל השכל שיש בעולם הם רק הקדמות להבנת הספר הזה, והם רק פירושים להבנת השכל שיש בספר הזה. מה זאת אומרת? כל הספרים שיש בעולם, כל הספרים שיש בעולם, כל השיטות הרוחניות שיש בעולם, בכל נושא שהוא, כולל אם זה שיטה להבנת כלכלה, כולל אם זה שיטה למדעי התעופה, לא משנה. השיטה איך להפריח עפיפונים באוויר, השיטה איך לגדל ציפורים, לא משנה. כל השיטות בעולם, כל השכל שיש שם, זה הכל רק הקדמה כדי שתהיה מסוגל להבין את מה שיש פה. מי ששואל, רוצה לדעת, למה יש בעולם כל כך הרבה נושאים? מה המטרה שלשמה יש כל כך הרבה תיאוריות, כל כך הרבה שיטות? מה המטרה? אתה יודע מה המטרה? כדי שבסוף, באמצעות השכל שיש שם בעולם מפוזר, תבין את מה שכתוב פה. בסופו של תהליך, האדם חייב להבין את מה שכתוב פה. עכשיו, או שתבין את מה שכתוב בכוחות עצמך, וזה תמשיך לחפש במילים אחרות,
או שתקרא את מה שכתוב פה ותבין אותו יותר מהר, כי זה כבר כתוב פה, מסודר לך, אתה רק צריך לאכול. אתה לא צריך עכשיו לחפור נפט, לחפור ולחפש נפט, אתה רק צריך לקחת את הנפט, תשתמש בו. יש לך כבר את האוכל, מישהו כבר חפר, חרש, זרע, קצר, תחן, עכשיו רק תאכל, הנה, כך תאכל. כל השכל שיש בעולם הוא הקדמות בכל הנושאים. כל נושא ונושא. כשבן אדם רואה איזה תוכנית, איזה משהו, בטלוויזיה, אתה יודע מה המטרה, מה זה נותן לך? מה שאתה עכשיו רואה בטלוויזיה, מה שאתה עכשיו קורא בעיתון, איזה שכל זה נתן, מה זה נתן לך שקרה? אתה יודע מה זה נתן לך? שבאמצעות זה עכשיו אתה תבין את מה שכתוב פה, זאת המטרה. שתבין את מה שכתוב פה, ואז תבין את מה שיש פה, ואז תבין את מה שיש מעליו, ואז יהיה לך תמיד טוב. זאת המטרה. הכל זה הקדמות של שכל, שבאמצעותו תוכל להחזיק בשכל שלך את, מה, את השכל שמתומלל פה בספר הזה. ועוד דבר שאמרתי, כל השכלים שיש בעולם הם פירושים של השכל שיש בספר הזה. עכשיו בן אדם אומר, מה זאת אומרת הפירושים? הרי הם לא ידעו על השכל שיש בספר הזה. אבל מי, אבל השכלים שיש בעולם הם בעצם מבארים את מה שיש פה. כשבן אדם רואה איזה משהו, הוא בעצם שומע את הפירוש של מה שיש פה. עכשיו זה נראה, זה לא ברור, מה זאת אומרת שומע את הפירוש? שומע את הפירוש, כי הספר הזה הוא מאוד עמוק. מה זאת אומרת מאוד עמוק? אין שכל בעולם יותר עמוק מהשכל שיש בספר הזה. אין שכל. עכשיו, השכל הזה נמצא גם פה וגם נמצא פה, כן? אבל אין שכל יותר עמוק. ויכול להיות שהוא נמצא אצל עוד מישהו בעולם, בראש שלו, או באיזה ספר אחר. אבל השכל עצמו שנמצא פה, אין שכל יותר עמוק ממנו. עכשיו, בגלל שהשכל הזה הוא כל כך עמוק, הוא כל כך עמוק שאי אפשר להבין אותו בשכל. ולכן, בשכל רגיל אי אפשר להבין אותו, אבל בשכל מתקדם, אפשר להבין אותו. מה זה מתקדם? מתקדם זה מתקדם, מתקדם. שהוא נגד התפיסה השכלית הרגילה. אבל בגלל שהוא כל כך עמוק, לכן הוא צריך פירוש. עכשיו, מישהו אומר לי, אני רוצה להבין את זה, לא מבין. יפה, יש לך פירושים, איפה פירושים? אז קודם כל, יש את ההרצאות, יש את הדברים שאני מסביר. אבל העולם הוא בעצם הפירוש על מה שכתוב פה. כי מה שכתוב בעולם, כל התהליכים, כל השכל שיש בהם, הוא רק מפרש לך, הוא רק תכליתו גם להביא לך שכל, שבסופו של דבר תבין את מה שיש פה, והוא בעצם מפרש לך את מה שכתוב פה. מה זאת אומרת מפרש? השכלים שמלובשים שם הם פירושים של מה שכתוב פה. אבל זה השורש. מי שרוצה לדעת למה בתחום מסוים בעולם עושים ככה, סתם כל תחום. נגיד שאתה, למה אשתי אומרת לי ככה? למה הוא עושה ככה? למה זה אמר ככה? למה ראש הממשלה אמר ככה? למה זה ככה? למה ככה צונמי? למה? מי שרוצה לדעת למה? הנה פה. יש לך פה את התשובה. כל השאלות יש לך פה את התשובה. עכשיו, כל השכל, זה עוד פעם, כל השכל שיש באתר, כולל כל אלפי המאמרים וההרצאות, כל השכל כולו נמצא בספר הזה, וכל מי שרוצה את השכל שיש לי, אליעד כהן, שיקרא את הספר הזה. כל מי שרוצה. סיכום, כתוב. אני אומר, נתן לי סיכום, אני רוצה לקרוא סיכום של כל ההרצאות, הנה יש פה בספר הזה, וזה הרבה יותר ממה שנאמר בהרצאות. יש לך סיכום, אתה רוצה סיכום? יש פה בספר סיכום של כל המאמרים ושל כל ההרצאות, כי כל המאמרים וההרצאות שבאתר הם בעצם רק ושל כל הספרים שיש בעולם ושל כל השכלים שיש בעולם. אז למה אני אומר מראש האתר? כי אם אני אגיד על כל העולם, העולם טיפש, אז זה לא מעניין שפה יש סיכום של הטיפשים. לכן אני אומר של האתר, אבל זה כולל בתוכו גם את כל העולם. אני אסביר עוד פעם, אם הייתי אומר מראש שיש בזה סיכום של כל הספרים שיש בעולם, אומרים כן, אבל כל הספרים שיש בעולם הם טיפשים, זה לא נותן שום דבר שעשיתי סיכום שלהם. לכן אני אומר, תדע לך שאתה חושב שאתה חכם, אתה חושב שאני חכם בהרצאות, פה יש סיכום של כל מה שאני, כל התפיסת חיים שלי נמצאת פה. לא הכל, הכל, הכל. אני יותר, כן, אי אפשר לתמלל את הכל, זה כמות מידע אינסופית, אבל אתה רוצה את המרכז, את הליבה. אתה רוצה עד כמה שאפשר לתמלל אותם למילים, יש פה. וכל הסיכום של כל התכנים שיש באתר או בעולם, ואני תמיד מוסיף גם את האתר, כי האתר הוא החכם, כל השאר זה סתם טיפשי, או רוב זה טיפשי, או לפחות אדם מבין שזה טיפשי, אבל אתה חושב שהשכל שבאתר הוא חכם, אתה רוצה סיכום שלו, רוצה להבין על מה מבוסס, יש לך פה בספר. עכשיו, כל מי שרוצה את השכל שלי, כי אנשים אומרים, תראה, איך הוא מבין, איך הוא הבין, איך הוא חשב על זה, איך בא לו המחשבה הזאת, איך הוא הגיע לזה.
עכשיו, יש אנשים שאומרים, גם אם הוא טועה, אבל אני חייב לדעת איך הוא חשב על זה. מאיפה באה למחשבה הזאת? מאיפה היצירתיות הזאת? מאיפה ההבנה הזאת? מאיפה יכול להיות הניתוח הזאת? איך? איך? מי שרוצה אומר, הלוואי שלי את השכל של אליעד, הנה פה, זה שאתה רוצה, את השכל שלי, מת על זה, כך, הנה ספר, תקרא. תקרא, תבין, יש לך את השכל שלי, 100%. אתה חכם כמוני. אם אנחנו משחקים שחמט, אנחנו מגיעים לתיקו. זהו, אבל לנצח אותי אתה לא יכול. מקסימום אתה יכול להיות כמוני. אי אפשר להיות חכם יותר ממני, אפשר להיות חכם כמוני או פחות. אי אפשר יותר. אז זאת אומרת, איזה גאוותן, איזה זה. עכשיו, יכול להיות שאני גאוותן, אבל מה רבי גאוותן? שאלה אם זה אמת או לא. אז עכשיו, הטיפשים עדיין יש להם את הקטע של הגאוותן. אם יש להם רגשי נחיתות, אז מציק להם מה שאני אומר. אז אם הוא גאוותן, הוא גאוותן. זה לא אני גאוותן, אתה טיפש, מה אתה רוצה? לא ניכנס עכשיו בכלל לעניין הזה, כי גם יש בספר תשובות על עניין הגאווה והענווה. אבל השאלה היחידה נשאלת היא, האם מה שהוא אומר זה אמת או לא? תבדוק. זה כל הסיפור כולו. מי אמר שמה שאני אומר זה נכון? אני. ומי אמר שמה שאני אומר זה נכון? אף אחד, תבדוק. אתה בתוכך יודע שיש לך ספק. וזה קיים הספק. זה לא שאני מצאתי אותו, הספק כבר קיים. יש לך ספק, הנה מה מישהו שאומר, תקרא את זה, לא לך יותר שום ספק ושום נושא בעולם. תקרא, תבין, לא לך שום ספק ושום נושא בעולם. אז כך. אתה רוצה, תקרא, לא רוצה, לך תחפש, איך שאומרים, זה לא, אין בזה, זה לא דמוקרטיה, זה או שאתה מבין או שאתה לא מבין ואז אתה סובל, אין פה תרתי משמע. כל מי שרוצה לדעת מאיפה השכל שלי ואיך צורת החשיבה שלי עובדת, שיקרא את הספר הזה. כל מי שרוצה לדעת איך הגעתי לכל התובנות שיש במאמרים ובהרצאות שיש באתר, שיקרא את הספר הזה. כל מי שאומר איך הוא הגיע, איך הוא חשב, מאיפה? אתה רוצה לדעת איך הגעת? אנשים אומרים, מה עבר עליך? איך גילית? איך הבנת? איך? הנה פה כתוב לך את התשובה, את ההסבר. מה הייתה דרך המחשבה? מלא אנשים אומרים, תביא לנו תהליך אחד, מההתחלה תפרק אותו עד הסוף. הנה יש לך פה בספר הזה, מההתחלה תהליכים שמפורקים מההתחלה עד הסוף. יש. הכל מתועד, מתומלל לספר. מי שאומר, איך הגעת לזה? איך הבנת? הנה, יש לך פה בספר. אתה רוצה את השכל שלי? רוצה? הנה, כך, יש פה בספר. דפדף, תקרא. יש, תקבל את השכל. מה שאני מבין, אתה גם תבין. זהו, הנה, לא מורכב כל כך. הכל נגיש וכל אחד יכול להשיג אותו. כל מי שרוצה לדעת מה באמת אלוהים חושב על המציאות שלנו, שיקרא את הספר הזה. מה אנשים אומרים? עוד פעם, כשאני מדבר על אלוהים, אני לא מדבר על אלוהים של הדתיים. זה בכלל הם בית משוגעים. אני מדבר על האלוהים, על הכוח שמניע את העולם. אתה רוצה לדעת מה אלוהים חושב? מה הוא חושב? אתה אומר, אבל מה הוא חושב? מה תכלית החיים שלי? מה המשמעות? מה אני אמור לעשות? למה הוא עשה את זה? מה הוא תכנן? מה מטרתו? אתה רוצה לדעת מה אלוהים חושב? הנה, יש לך פה מה אלוהים חושב. עכשיו, לא רק שיש לך פה מה אלוהים חושב, אלא שאם תקרא את זה, אתה תחשוב כמו אלוהים. זה לא ש... אתה רק תגיד, טוב, זה הוא חושב, אני לא מבין. לא, אתה תחשוב את זה, זה יהיה מחשבה שלך. בגוף ראשון, שאתה, אלוהים יגיד משהו, ואתה תגיד משהו, זה אחד. בגוף ראשון. אותו דבר, שאתה תגיד אני, אתה תתכוון לאלוהים. שם מלובש בתוך גוף גשמי. והספר הזה יביא לבן אדם את המחשבה של אלוהים, שכשאתה רוצה לדעת על מה אלוהים חושב, פשוט תבדוק על מה אתה חושב. זה הכל. אתה רוצה לדעת מה אלוהים אומר על דבר מסוים, תבדוק מה אתה אומר עליו, זה מה שאלוהים אומר. עכשיו, זה לא תבדוק מה אתה אומר עליו עכשיו, שגם בזה שכל, ולא ניכנס אליו עכשיו, אבל הרעיון הוא שאם תבין את מה שכתוב פה, אתה תבין את איך אלוהים, אתה תבין איך אלוהים מסתכל על המציאות בגוף ראשון. כל מי שרוצה לדעת איך זה להיות אלוהים, ואיך גם הוא יכול להיות אלוהים בעצמו, שיקרא את הספר הזה. מה זאת אומרת? הרבה פעמים אנשים שואלים שזה קשור לנושא הקודם. איך אלוהים חושב? איך, מה הוא חושב? מה הוא מבין שמשמעות הדברים? מה, איך העולם בעצם הפרספקטיבה של אלוהים? אז כפי שאמרנו, כל מי שרוצה לדעת איך להסתכל על העולם הפרספקטיבה של אלוהים, ולהביא את עצמו למצב שהוא עצמו תהיה לו את הפרספקטיבה של אלוהים, עצמו, בכבודו ובעצמו, האמת המוחלטת, כל מי שרוצה שיקרא את הספר הזה. וכאן מה שאנחנו מוסיפים, זה שמי שרוצה לדעת איך זה להיות אלוהים, איך זה מרגיש להיות אלוהים, איך ההרגשה להיות לפני בריאת העולם, מה זאת אומרת? כל אחד ואחד הוא נוצר, כל אחד ואחד, מה זאת אומרת נוצר? כל אחד ואחד הוא חלק ממשהו. כשאנחנו אומרים שהאדם הוא חלק ממשהו, זה בעצם אומר שיש את השלם, ויש את החלק שאתה ממנו. הרי האדם, שבן אדם אומר את המילה אני, הרי אני לא שווה סך כל הדברים הקיימים.
וזה בעצם אומר שיש את סך כל הדברים הקיימים, שבתוכם יש אותי ויש את משהו לא אני. אבל איך זה מרגיש להיות סך כל הדברים הקיימים? איך זה מרגיש להיות המציאות עצמה? הרי האדם הוא חלק מהמציאות, הוא לא המציאות. אבל איך זה מרגיש להיות המציאות עצמה? איך זה מרגיש להיות יותר גדול מכל המקום ומכל הזמן? איך זה מרגיש להיות לפני כל הגדרה? מי שרוצה לדעת איך זה מרגיש להיות אלוהים, מי שרוצה להיות אלוהים אומר, לא, לא רק רוצה לדעת איך זה מרגיש, אני רוצה להרגיש את זה. אתה רוצה להרגיש את זה? איך זה להיות אלוהים? רוצה להיות אלוהים בכבודך ובעצמך? להיות אלוהים פירושו להיות הכוח שמניע את העולם, להיות מה שהיה לפני בריאת העולם, להיות מה שיש במהות של כל המציאות שלנו. אתה רוצה את זה? פה השכל שבספר הזה, מי שילך איתו עד הסוף, יביא אותך להיות אלוהים בכבודך ובעצמך. אז ככה, גם מי שרוצה לדעת איך זה להיות אלוהים, וגם מי שרוצה לדעת איך הוא יכול להיות אלוהים, שני הדברים האלה נמצאים בספר הזה. גם מסביר לך איך אלוהים חושב, איך אלוהים מבין, איך אלוהים מרגיש, אבל גם בעיקר, הוא יביא אותך להיות אלוהים, כי כל הנוכלים בעולם מביאים לך מלא תיאוריות, אבל אתה לא יכול לבדוק אותם. אומרים לך, אלוהים אומר ככה. איך אני יכול לדעת שהוא אומר ככה? הוא לא אומר אחרת. זה יביא אותך למצב שאתה עצמך תסתכל על המציאות בפרספקטיבה של אלוהים. ואז כשאתה תגיד אלוהים אומר ככה, אתה תדע שהוא אומר את זה כי אתה מבין, כי אתה ואין הבדל בינך לבין אלוהים. אז הבן אדם אומר, ואיך אני בטוח שאני אלוהים? איך אני, כשאני אלוהים, איך אני בטוח שאני באמת אלוהים? אולי אני לא אלוהים. תשובה, זה בדיוק המשמעות של להיות אלוהים. כשתהיה אלוהים, אתה תהיה בטוח שאתה אלוהים. לא יהיה לך שום אפשרות לחשוב שאתה לא אלוהים. וכשלא תהיה לך שום אפשרות לחשוב שאתה לא אלוהים, על ידי זה אתה תהיה כל כולך בחוויה של אלוהים, ואז לא יהיה לך ספק אם אתה אלוהים או לא. וזה מביא אותך לזה, כי כל הנוכלים בעולם שמדברים על אלוהים, אף אחד לא יכול או מדברים בשם אלוהים, שזה כל הנוכלים כמו התנ"ך, הדתיים, הרבנים, בני האדם עצמם שמדברים בשם אלוהים. מה הכוונה מדברים בשם אלוהים? כשמישהו אומר זה טוב זה רע, הוא בעצם מדבר בשם אלוהים. מי שמחה להחליט שזה טוב זה רע? מי? אולי זה טוב, אולי זה רע וזה טוב. כולם מדברים בשם אלוהים. כל אחד שמדבר בשם האמת, הוא בעצם מדבר בשם אלוהים. בשם, הוא אומר, זה ככה. מי אמר זה ככה? אולי לא. אבל זה לא רק מדבר בשם אלוהים. זה מביא אותך, כי מי שכתב את הספר הזה, זה אלוהים. מה זאת אומרת אלוהים? אז קודם כל, כל אחד ואחד שדמיין מה זה אלוהים, ואלוהים כתב את הספר הזה. עכשיו, העניין הוא שכל אחד ואחד היה פעם אלוהים. ואותו אחד, וכל אחד ואחד שהיה פעם אלוהים השתגע, ישן, התחפש, שזה כבר נושא בפני עצמו, איך זה יכול להיות שאלוהים לא יודע שהוא אלוהים? אבל בכל מקרה, אלוהים שבתוכך, שבתוכך, אלוהים מזכיר לעצמו שהוא אלוהים דרך השכל שבספר הזה. השכל שבספר הזה, אתה, עצמך, היית פעם אלוהים. וגם עכשיו אתה אלוהים, רק אתה לא זוכר שאתה אלוהים. נדמה לך שאתה לא אלוהים. זה ממש כלומר, אתה אני אלוהים, אני בן אדם. נכון, כי השתגעת לגמרי, הראש שלך דפוק, נראה לך שאתה בן אדם. עכשיו, גם מי שחושב שהוא יתחיל לדמיין שהוא אלוהים, הוא עוד לא מבין בכלל מה זה אלוהים, כי אלוהים זה הרבה יותר גדול ממה שאתה מבין מה זה אלוהים. אז האדם כל כך משוגע, שגם כשהוא חושב שהוא אלוהים, הוא עדיין חושב שהוא עבד. כי אלוהים עצמו זה דבר גדול, גדול, גדול. אבל אלוהים עצמו ששיגע את עצמו, שזה אומר אתה, ששיגעת את עצמך, אתה עדיין בתוך העולם המשוגע, עדיין השארת לעצמך סימן להיזכר שאתה אלוהים ששיגע את עצמו, כדי שתוכל לחזור להיות אלוהים. השכל שבספר הזה, זה אלוהים כתב אותו. זאת אומרת, השכל של האלוהים שבתוכך, שמסתתר, ושאתה אין לך מושג שאתה אלוהים, וזה נראה לך לא הגיוני שאתה אלוהים, הוא זה שכתב את הספר הזה כדי להזכיר לך, תקשיב בן אדם ותעורר, אתה אלוהים. אתה מחליט, אתה תקיף, שליט, ובא ליכולת ובא לכוחות כולם. אתה ראשון ואחרון, ללא גוף, ללא דמות הגוף. מה שאתה רוצה? הכל. זה אתה. והכוח הזה שבך, שמוסתר, הוא זה שכתב את הספר הזה. כל מי שרוצה לדעת מה הוא חושב, שבן אדם אומר, מה את התמודה שלי חושב? מה אני באמת רוצה? פה. מה שאתה באמת רוצה, כתב לך את הספר הזה. העני הפנימי שלך כתב לך את הספר הזה, כי העני הפנימי שלך מדבר כרגע דרכי. זה כל הסיפור כולו. עכשיו, האני הפנימי שלך והאני הפנימי שלי הוא אותו אני. למה הוא אותו אני? כי מה שאמרתי שלי, התכוונתי של אליעד. למה? כי האני הראשון של כולם הוא אותו אני. אבל כרגע, דרך הלבוש של אליעד, הוא מתגלה אליך יותר.
זה כל הסיפור כולו. והאלוהים שאתה מדבר אליך כרגע דרכי, זה כל הסיפור כולו. כי אתה לא מבין, אתה לא מקשיב לקולות הפנימיים שבתוכך, שהם כל כך עמוקים, כי גם כאלה שחושבים שהם מקשיבים לקול הפנימי שבתוכם, הם בעצם בכלל מקשיבים לשטן. בן אדם אומר, אני מקשיב, יש לי ידיעה פנימית. הידיעה הפנימית שלך היא בכלל השטן בכבודו ובעצמו. וגם על זה יש בספר הסבר, למה כל הידיעות הפנימיות הן מהשטן בכלל, הן לא מאלוהים, הן מהשטן. אבל יש ידיעה פנימית שהיא יותר עמוקה מהאני שלך, שזה כל סאונד שמגיע ממקום שהוא יותר עמוק מהמקום, מהמקום שאתה יודע שאתה קיים. וזה, הכל הזה נמצא פה, שאדם לא מקשיב, איך אני יכול לשמוע משהו שהוא יותר עמוק מזה שאני קיים? איך, איך זה אפשר? וכל מי שחושב שהוא שומע, הוא לא שומע, הוא שומע חלקית, אבל לא באמת שומע. עכשיו, הכל הזה דיבר איתך במילים, הנה, דרך הספר הזה מדבר איתך במילים. אז מי שרוצה לדעת איך זה להיות אלוהים, ואיך הוא עצמו יכול להיות אלוהים, יש פה את כל התשובות בספר הזה. כל מי שרוצה להבין את עצמו ואת כל המציאות כולה בשלמות, שיקרא את הספר הזה. מי שרוצה להבין את עצמו בכל הנושאים בעולם, אומר, אני חייב להבין את עצמי, חייב להבין מה עובר עליי, מה קרה לי, מה קורה לי, חייב לדעת, הנה פה, יש לך בספר הזה את כל התשובות לכל השאלות. כל מי שאומר, לא רק את הדרך, יש לך גם את התשובות. עכשיו, כל מי שאומר, אני רוצה להבין את המציאות, למה דברים קורים ככה, למה אנשים עושים ככה, למה ככה, למה ככה, אתה רוצה להבין, הנה יפה, יש פה בספר הזה את ההסברים לכל תופעה ותופעה שיש בעולם. בשורשה. לא רק את הלבוש יש הסבר, אלא יש לך גם הסבר על השורש של המציאות. על ההתחלה הראשונה, כי מלא אנשים מסבירים הסברים, אבל אז אתה אומר לו, אבל למה זה ככה? הוא נותן לך עוד איזה הסבר, ולמה זה ככה נותן לך עוד הסבר? ואז בסוף אומר לך, או שהוא אומר לך אי אפשר להבין את זה, או שהוא כמו מטומטם מתחיל לחזור על עצמו במעגלים, ולא מבין שהוא חוזר על עצמו במעגלים, והוא בכלל לא נותן תשובה לשום שאלה. זאת אומרת, כל האנשים בעולם שטוענים שיש להם הסבר למציאות, או שבסופו של תהליך אתה שואל אותו למה, ולמה זה ככה, ולמה, ולמה, למה, אז או שהוא בסוף אומר לך לא יודע, או אי אפשר לדעת, או שקר אחר כלשהו, או שהוא מתחיל לתת לך, הוא חוזר על עצמו בצורה סיבובית, שהוא מתחיל להביא לך טיעונים שהוא כבר הביא אותם קודם, והוא לא מבין שהוא בעצם לא אמר שום דבר, כי הוא בעצם חזר על מה שהוא אמר קודם. אבל פה, בספר הזה, יש עד הקצה האחרון של ההבנה. לא רק עד הקצה האחרון של ההבנה, גם מה שיש מעבר להבנה. זאת אומרת, בן אדם שואל, אבל כל מה שכתוב פה, זה בשכל, ומי אמר שהשכל צודק? נכון, גם השאלה הזאת נמצאת בספר. כי מה שכתוב פה, הוא לא תלוי בשכל. זאת אומרת, אם תבין את מה שכתוב פה, אתה תבין שהוא נכון, גם בלי השכל שלך אתה תבין שהוא נכון. גם אם השכל שלך תבין שהוא נכון, וגם בלי השכל שלך תבין שהוא נכון. שזה נקרא להבין באופן מוחלט. שגם בשכל אתה מבין שמה שכתוב פה נכון, וגם כשאתה אומר, אולי השכל שלי טועה, וההפך הוא נכון, גם תבין שזה נכון. שזה נקרא האמת המוחלטת. כל מי שרוצה להסתכל על החיים מנקודת המבט של אלוהים עצמו ושל המציאות עצמה, שיקרא את הספר הזה. כפי שאמרנו, מי שרוצה להסתכל על העולם דרך נקודת המבט של אלוהים, שהוא ממש מבין את הדברים מנקודת המבט הראשונה, לפני שההחלטה הראשונה התקבלה, לפני שנוצרה הסיבה הראשונה. כל מי שרוצה להסתכל על הדברים בפרספקטיבה הזאת, שיקרא, שילמד, שיבין את הספר הזה. כל מי שרוצה לראות את אלוהים האמיתי, לא רק לראות את אלוהים, לראות את אלוהים האמיתי, שיש פה בספר גם הסבר מה זה אלוהים, מה זה אלוהים האמיתי, יש על זה הסברים. כל מי שרוצה לראות את אלוהים האמיתי, כפי מה שאלוהים עצמו רואה את עצמו, שילמד את הספר הזה. כי הרבה כאלה אומרים לך, בוא תראה את אלוהים, אלוהים, אלוהים. אבל אף אחד לא מראה לך את אלוהים מאותה נקודת מבט שאלוהים רואה את עצמו כשהוא מסתכל במראה. נגיד שאתה רואה את אלוהים, אתה אומר, הנה אלוהים. אבל כשאלוהים מסתכל על עצמו במראה ואומר, הנה אני, הוא חווה משהו אחר ממה שאתה חווה כשאתה אומר, הנה אלוהים. עכשיו, אתה רוצה לדעת כשאלוהים חושב על עצמו מה הוא חושב? פה בספר הזה יש את זה. ולא רק שיש את זה, גם אתה תגיע לפרספקטיבה שאתה עצמך, בעצמך, תחווה ותהיה במצב המוחלט, המדויק, באופן מוחלט, שווה ערך לאלוהים שמסתכל במראה ואומר אני, מה שהוא חווה גם אתה תחווה. אותו דבר. אותו חוויה, אותו דבר, וכמובן שכל מה שאני אומר עכשיו זה רק דימויים, כי בפועל אלוהים עצמו
להגיד שהוא מסתכל במראה זה אומר שהוא לא אלוהים אמיתי, כי אצל אלוהים עצמו אין להסתכל במראה, כי זה, כי הכל אחד. אבל זה רק בשביל הדימוי, שבן אדם יבין עד כמה הוא יגיע לחוויית האחדות. עד כדי כך שאתה ממש, כמו שאלוהים אומר אני, הוא מתכוון למשהו מסוים, כשאתה תגיד אני, אתה תתכוון למה שאלוהים מתכוון, והפרספקטיבה שאלוהים עצמו מתכוון אליה. כל מי שרוצה להבין כמה המציאות שלנו יפה וטובה בטוב וביופי אמיתי, שיקרא את הספר הזה. כפי שאמרתי, מי שרוצה לדעת כמה המציאות שלנו טובה, יפה, אומר, מה יפה בעולם? מה יש בעולם? מה יש בחיים האלה? מה מעניין בהם? מה הם נותנים? לאיפה מובילים? בסוף צריך למות. בשביל מה לחיות? מה התכלית? מה פה? מה יפה? אתה רוצה לדעת מה יפה בעולם? רוצה להתלהב מכל דבר? יותר ממה שילד מתלהב? פה, בספר הזה, יביא אותך להתלהבות, שאתה כל כך תתלהב, עד כדי כך שאתה תצטרך לצמצם את עצמך, כדי לא להתלהב יותר מדי. כי אם אתה תתלהב יותר מדי, אתה תיעלם מרוב ההתלהבות. אתה כל כך תתלהב, עד כדי כך שאתה תיעלם מהקיום שלך מרוב ההתלהבות. כפי שאומרים, האהבה תמיס אותך. היא לך כל כך טוב, עד כדי כך שאתה תימס. ואז אתה, אם אתה תרצה להיות קיים, שזה כבר נושא אחר, למה שאני רוצה להיות קיים, אם הכל טוב לי, אבל אם אתה תרצה להיות קיים, אתה תצטרך לצמצם את עצמך, להגיד, טוב, אני לא רוצה להסתכל עכשיו על כמה זה יפה, כדי להישאר קיים. כי אם אתה תסתכל על כמה זה יפה, אתה תפסיק להיות קיים. עד כדי כך, מרוב שזה יפה. המציאות שלנו, ומי שרוצה להגיע לכזאת חוות מציאות, בספר הזה. כן, זה הספר הזה. הלאה. כל מי שרוצה לדעת מי הוא באמת, ומה תכלית חייו, ומה הייעוד האמיתי שלו, שיקרא את הספר הזה. בן אדם אומר, מי אני? מה אני? איך הגעתי לפה? מה הייתי קודם? מה הייתי לפני כן? מה אני אחר כך? אני אחיה? אני לא אחיה? אני אחיה אחרי המוות? אני לא אחיה אחרי המוות? מה הייתי לפני שהייתי? אולי אני בתוך חלום. אם אני בתוך חלום, מי חולם את החלום שנמצא מחוץ לחלום? שאני בתוכו. ואיך אני יכול להתחבר למי שחולם את החלום? מי אני? והאם זה חלום בתוך חלום? וכו' וכו'. כל השאלות האלה, מי שרוצה לדעת מי הוא באמת, יש פה את כל התשובות בספר הזה. מי שרוצה לדעת מה תכלית חייו, מה אני אמור לעשות בבוקר, מה אני אמור לעשות, מה תכלית החיים, לאיפה אני אמור להתקדם, מה אני אמור להשיג, האם אני אמור להתקדם, האם יש תכלית לחיים. לא כבר משוגעים המטומטמים בשם, לדוגמה, הרמח"ל של הדתיים, שאומר את יסוד החסידות ושורש העבודה התמימה, שהתברר והתאמת לאדם מה חובתו בעולמו. זה טיפש, כי מי אמר שיש חובתו בעולמו? אולי אין חובתו בעולמו. איך אתה כבר החלטת שצריך שיתברר מה חובתו בעולמו? אולי אין בכלל חובתו בעולמו. אבל פה יש בירור של כל הפרימטים וכל הפרספקטיבות, מה הפרספקטיבה של אלוהים עצמו. אתה רוצה לדעת מה אלוהים חושב שתכלית חייך? אתה רוצה לדעת מה אלוהים חושב שתכלית חייו של אלוהים? אתה רוצה להסתכל על תכלית חייך כפי שאלוהים מסתכל על תכלית חייך? אתה רוצה להבין מה תכלית המציאות כפי שאלוהים מבין מה תכלית המציאות? אתה רוצה להבין מה תכלית קיומו של אלוהים כפי שאלוהים מבין מה תכלית קיומו העצמי? פה בספר הזה יש תשובות לכל השאלות. כל מי שרוצה לאהוב את עצמו באהבה אמיתית שהיא אינה תלויה בשום דבר בעולם, שיקרא את הספר הזה. אנשים מחפשים אהבה עצמית. זאת אומרת, אני רוצה לאהוב את עצמי, לאהוב את עצמי, לא אוהב את עצמי. וגם הנוכלים שעוזרים לך לאהוב את עצמך, הם תמיד אומרים לך, תאהב את עצמך בגלל משהו. וכולם אומרים תאהב את עצמך בגלל משהו. וגם אלה שאומרים תאהב את עצמך בלי משהו, בלי שום סיבה, איך, למה שאני אוהב את עצמי בלי שום סיבה? אם אין שום סיבה, למה שאני אוהב את עצמי? ותמיד, או שיש סיבה, תמיד בסופו של דבר אתה חייב לאחז בסיבה כלשהי כדי לאהוב את עצמך, ודברים כבר התבהרו באתר במקומות אחרים. אבל מי שרוצה לאהוב את עצמו בלי שום סיבה, מוחלט, שום סיבה, מה זאת אומרת לאהוב את עצמך בלי שום סיבה? הכוונה היא שתגיע למצב שאין בך שום שנאה לעצמך, ואז ממילא אתה אוהב את עצמך, אתה לא מתאמץ לאהוב את עצמך. לאהוב את עצמך בלי שום סיבה, הכוונה שאתה לא צריך להתאמץ לאהוב את עצמך, אתה פשוט אוהב את עצמך, בלי שום מאמץ, בלי שום סיבה, אין שום דבר שיגרום לך לאהוב את עצמך, כי אתה תמיד תאהב את עצמך. מי שרוצה להגיע לזה, ובמקרה גם לאהוב את כל המציאות באהבה כזאת, אם הוא ירצה, אתה לא חייב, אתה יכול גם לא לאהוב את עצמך, אבל אם תרצה, ואתה רוצה לאהוב את עצמך, יש לך פה את הדרך איך, לאהוב את עצמך באהבה, שנובעת מעצמה. אתה לא צריך להתאמץ לאהוב את עצמך, אתה פשוט אוהב את עצמך בלי מאמץ. אתה אפילו לא צריך לחשוב. אתה פשוט אוהב את עצמך. למה? כי אין שום רע. וכו' וכו'. הכל תשובות איך לעשות את זה בספר. הספר הזה יביא את האדם לתענוג
אמיתי שאין תענוג אחר בעולם כולו שגדול ממנו. התענוג של אלוהים עצמו. יש בעולם הרבה סוגים של הנאות. אבל הספר הזה, מי שילמד בו ויבין אותו, אפילו מי שיבין אותו חלקית, כל שכן מי שיבין אותו יותר, וכל שכן מי שיבין אותו כפי מה שאני מבין אותו, יגיע לסוג הנאה שהיא יותר גדולה מכל ההנאות שיש בעולם ביחד. כך את כל הסוג ההנאות שיש בעולם ביחד, זה הנאות של חסרונות, זה הנאות של גיהנום. זה כמו בן אדם אומר, תראה איזה טוב, עכשיו בכלא החליפו לי מצעים. או כמו בן אדם אומר, תראה עכשיו בגיהנום החליפו לי צד על המנגל, הייתי בצד הזה, החליפו לי לצד השני. זה תמיד הנאה שיש בחיסרון. כל ההנאות שבעולם יש בהם חסרונות. ומי שרוצה להגיע להנאה שהיא יותר גדולה מכל ההנאות שיש בעולם ביחד, בתוך הנאה אחת, ברגע אחד, בזמן אחד, במקום אחד, שיקרא ושילמד ושיבין את הספר הזה. ומי שלא טעם מהתענוג של התגלות השכל שיש בספר הזה, לא טעם תענוג מי אמר. יש מלא אנשים אומרים, אני עשיתי, אני ביליתי, אתה לא יודע כמה נהניתי בחיים. אם אתה לא נהנית בחיים שלך מהתגלות השכל שיש בספר הזה, אם לא קראת את הספר הזה ולא הבנת אותו ולא זכית להתחבר לשכל שיש בספר הזה בשלמות, שלגיד כן קראתי, לא בשלמות, אם לא זכית להבין את השכל שיש בספר, אם לא הגעת לרמה שכלית והבנה ויכולת ניתוח הבנה כמו שיש בספר הזה, לא טעמת תענוג מימיך. כל התענוגים שטעמת זה הכל קשקוש. כל ההנאות שנהנית, כלום, זה רק פירורים, רק קליפות. אתה אוכל קליפות גרעינים, אתה רוצה לאכול ארוחת מלכים, אתה רוצה ליהנות באמת מהחיים, תבין את מה שכתוב פה, תבין את מה שכתוב פה, תהנה תמיד מהחיים בהנאה אלוהית. תהנה מהחיים תמיד בשלמות מוחלטת שאין שלמות אחריה. וכל התענוגים שיש בעולם הם רק ביטויים שונים של התענוג של הבנת השכל שיש בספר הזה. מי שרוצה לדעת כמה זה טוב להבין את מה שכתוב פה, שידמיין את כל התענוגים שיש בעולם, שילך לעשות משהו שגורם לו לתענוג, זה רק טעימה קטנה. אתה רוצה לטעום כמה טעים להבין את מה שכתוב פה? אתה רוצה לדעת כמה זה טוב? כמה זה טוב להבין את מה שכתוב פה? אתה רוצה לדעת? תהנה ממשהו, זה רק טעימה קטנה מן הקטנה, פירור מההנאה שיש למי שמבין את מה שכתוב פה בשכל שבספר הזה. כל מי שמחפש אהבה אינסופית אמיתית לאהוב את עצמו ואת המציאות, כמו שאלוהים עצמו והמציאות עצמה אוהבים את הכל באחדות אחת, שילמד את הספר הזה. מי שרוצה להגיע למצב שהוא אוהב את המציאות כמו שאלוהים אוהב את המציאות, שיקרא את הספר הזה. כשמישהו אומר לך שהוא אוהב אותך בשביל הדימוי, הוא אוהב אותך. אבל כשאתה אוהב את עצמך, אתה אוהב את עצמך יותר. עכשיו נכון, הטיפשים מתחילו עכשיו להתווכח, אבל בעיקרון, ככל שאתה יותר חווה שזה אתה, ככה בעצם האהבה יותר גדולה. עכשיו, אלוהים שהוא את המציאות, הוא אוהב אותה באהבה אינסופית. למה? כי זה הוא לא יכול לאהוב את המציאות, זה הוא. מה, מי הוא ישנא? ישנא את עצמו. עכשיו תגידו כן, אולי ישנא את עצמו. יכול להיות שישנא את עצמו, גם על זה יש בספר הסברים, האם אלוהים שונא את עצמו? למה אלוהים משמיד את עצמו? האם אלוהים ניסה להתאבד? ובגלל שאלוהים ניסה להתאבד לכם בעצם נוצר העולם? גם זה דבר שמדובר עליו בספר. אבל בעיקרון, באחדות, באחדות, האחת לא שייך שנאה. אולי לא שייך גם אהבה. אבל האחדות זה דבר אחר. האחדות זה מקום של השלמות. שאין לך את היכולת לחוות חסר. וכשאין יכולת לחוות חסר, ממילא האהבה היא שלמה. ומי שרוצה לאהוב את המציאות כפי מה שאלוהים אוהב את המציאות, הכל נמצא בשכל שבספר הזה, שקוראים לו הספר להיות אלוהים. ולא סתם קוראים לו להיות אלוהים, כי כל מה שאלוהים נביא לך על מגע של כסף. אם אתה רוצה מגע של זהב, מגע של זהב, מה שבא לך תבחר. השכל שיש בספר הזה הוא התענוג של המשיח, העולם הבא, הגן עדן, בית המקדש, הגאולה, שאליה כולם מייחלים. מימים ימימה, אנשים מחכים למשיח, מדברים על העולם הבא, מדברים על הגן עדן, מדברים על הפה, מדברים על השם, וכל אחד ואחד, גם אם הוא לא אדם דתי, וגם אם הוא לא מכיר את המושגים האלה, עדיין כל אחד ואחד, יש לו את מה שנקרא העולם האידיאלי, את החזון אחרית הימים, שכאילו שיהיה הכל טוב, וזה וזה, ואז מדמיינים כמה זה טוב. כמה שאתה מדמיין שזה טוב,
זה לא טוב כפי מה שיהיה לך טוב אם תבין את מה שכתוב פה. כי כל הטוב שבן אדם מדמיין כמה זה טוב, זה עדיין טוב מצומצם. הטוב שיש פה זה טוב אינסופי, שהוא כל כך טוב עד כדי כך שאתה לא יודע שהוא טוב. שזה כאילו חיסרון, אבל זה גם יתרון. מה זאת אומרת? הוא כל כך טוב עד כדי כך שאין לך שום רע, ואז אתה כבר לא יודע שזה טוב. כי אין שום רע, אז איך אני יודע שזה טוב? אבל זה כל כך טוב עד כדי כך שאתה אפילו לא יודע שזה טוב, כי אין כבר שום רע נוסף. ואף על פי כן, לפעמים אתה תצמצם את עצמך כדי שיהיה רע, ואז תדע כמה זה טוב. אבל הטוב עצמו הוא כל כך טוב שאין שום קיום לרע כשיש את הטוב הזה. וכל התענוגים של המשיח, העולם הבא, מה שהדתיים מפנטזים, מה שאנשים מפנטזים, מה בעולם האוטופי שהכל יהיה ככה והכל ככה, כמה שנדמה לך שזה טוב, יש פה בספר הזה את כל הפנטזיות, מה שאתה רוצה, להיות השלמות עצמה, להיות אלוהים עצמו, אתה עצמך. אבל אתה אומר, זה לא הגיוני, אבל אני מצומצם. לא הגוף מצומצם, הטומטומים חושבים שהגוף מצומצם, זה נכון. אבל גם הנשמה מצומצמת, גם בן אדם חושב שהוא זה הנשמה שלו, הוא גם מצומצם. אתה צריך לחזור להיות מה שהיית לפני שהיית כתודעה. לפני, אתה, בן אדם צריך לחזור להתחבר למצב התודעתי שבו הוא היה, לפני שהעולם היה קיים. איך אני יכול לחזור להתחבר למצב התודעתי שבו הייתי לפני שהעולם היה קיים? איך אני יכול? איך פה בספר יש את התשובה? ועוד לחיות מתוך התודעה הזאת. איך אני יכול לחיות מתוך התודעה הזאת? מה זה אומר? פה בספר יש את כל התשובות. הספר הזה הוא התחלת הגאולה של כל אחד ואחד בעולם, והשכל שיש בספר הזה יביא את האדם לגאולה האמיתית. מה שנקרא התחלת הגאולה. מי שרוצה לגאול את עצמו, אומר איפה מחלקים, איפה שיבוא משיח, איפה מחלקים שכל, איפה את האוצרות? פה. יש לך את האוצרות, אתה רוצה לגאול את עצמך, קח את הספר הזה, שב, תתחיל לקרוא, תלמד, תנסה להבין. ואם אתה לא מבין, תנסה להבין עוד פעם. ואם אתה לא מבין עוד פעם, תנסה להבין עוד פעם, עד שתבין. ואם לא תבין, אז תנסה להבין עד שתבין. ואם לא תבין, אז אתה תבין. אבל תתעקש להבין עד שתבין. אין לא תבין, תתעקש עד שתבין. וזה נקרא הגאולה. אתה רוצה לגאול את עצמך, נמאס לך מהלופים שאתה נמצא בהם כל החיים. רוצה פעם אחת ולתמיד לישון בלילה בשקט, להיות ער, שבאמת יהיה לך טוב, שלא יהיה לך אפילו אפשרות שיהיה לך רע. להגיע למצב שאפילו אופציה שיהיה לך רע לא תהיה קיימת, רוצה את זה? פה בשכל שיש בספר הזה, יביא לך את הדבר הזה. בספר הזה יש את השכל האמיתי, שאותו לא ידעו עד כה, גם לא חכמי החכמים בעולם, כי הוא השכל האמיתי שמעל השכל וכו'. כפי שאמרנו, השכל שיש פה, גם האנשים הכי חכמים בעולם, עד הרגע שהספר הזה התגלה, לא ידעו ולא יודעים את השכל שיש פה. ואני רק בשביל החידוד, כי כבר שאלו אותי, מאוד יכול להיות שיש לכם בסין, סיני שיושב ומסביר בדיוק את מה שאני מסביר, וגם הוא הבין את זה, וגם הוא כתב ספר עם אותו דבר. עכשיו, זה יכול להיות שיש עוד שלושה סינים שמבינים את מה שאני מסביר, יכול להיות. אבל ברמה הפרקטית זה לא משנה אם יש עוד שלושה סינים או עוד 30 סינים או אין סינים, זה לא משנה. הרעיון הוא שהשכל הזה הוא אותו שכל, הוא זהה. התפיסת המציאות שיש פה ותפיסת המציאות שאותו סין אולי הגיע אליה, היא אותה תפיסת מציאות. יכול להיות שאצל הנמלים במעמקי האדמה יש שם איזה נמלה שאומרת, תקשיבו, כתבתי ספר חדש לכל הנמלים, בואו תקראו אותו. ויש שם אבל את השכל הזה. זאת אומרת, אין מעל השכל הזה. אין. זה או שיש לך פחות מהשכל הזה, או שיש לך כמו השכל הזה. אבל יותר מהשכל הזה אין. ואז תשאל, אז אם אין, אז איך אני לדוגמה אליעד כהן מתקדם בחיים ברמה השכלית? אז קודם כל תשובה ראשונה, אני לא מתקדם ברמה השכלית. מי אמר שאני מתקדם ברמה השכלית? אבל אף על פי כן יש התקדמות ברמה השכלית, למרות שכבר הגעת לטופ, אין מעליו, אין אפשרות, אתה מתקדם כמו שאלוהים מתקדם, אבל איך אלוהים יכול להתקדם? הרי הוא אין סופי, ואיך אין סוף יכול לגדול? איך אין סוף יכול לגדול? הרי הוא אין סופי. כשתקרא את הספר, תבין גם איך אלוהים מתקדם. מה מבינים אחרי שכבר מתקדמים? ואז בן אדם בעצם יבין למה אלוהים ברא את העולם. כי אלוהים ברא את העולם כדי להתקדם. אבל איך יכול להיות שאלוהים ברא את העולם כדי להתקדם? הרי הוא כבר אינסופי. אז איך הוא יכול להתקדם? הרי הוא כבר ממלא את הכל, יש לו כבר את כל האופציות, איך הוא יכול לחדש לעצמו משהו? זה, יש את התשובה בספר הזה. בכל מקרה, השכל שיש פה, אין אותו
גם לא חכמי חכמים. תביאו חכם בעולם, שיטה שיש בה את מה שכתוב פה. אין את מה שכתוב פה עכשיו. הליצנים הטיפשים חושבים שזה דומה למה שאחרים אומרים. אבל זה לא דומה בכלל. דומה זה דומה, הכל דומה. זה אותו מילים, אותו שפה, אותו מושגים אפילו. אבל ההיררכיה של המושגים, הקשר, החדות, הדקות, הדיוק, הכיוונונים, אין שכל כזה בעולם. מי שיחפש, שיפרסם את השכל הזה. אין שכל כזה. בתכלס, יש שכל אחד בסופו של תהליך שאדם צריך להבין אותו, שהוא נמצא פה. וכל החכמים הפילוסופים בעולם, כולם יודעים את זה, שכולם בסוף נתקעו באיזה קצה. ומי שאמר שהוא לא נתקע, אז מי שמספיק חכם יודע שהוא נתקע. זאת אומרת, יש מלא תיאוריות שאומרות, אנחנו מבינים את הכל, כן? אבל אם אתה טיפה חכם ואתה קורא את הספר, אז אתה מבין שזה קשקוש. כאילו, הוא לא מה הוא הבין את הכל, הוא לא הבין שום דבר. הוא היה כל כך טיפה שהוא חשב שהוא הבין את הכל והוא לא הבין את הכל. אבל פה יש את הבנת הכל. ומי שרוצה לתת לעצמו צ'אנס, שיקרא את הספר. הספר הזה יכול לחדש, וכפי שאמרתי, למה? כי השכל שיש בספר הזה הוא השכל האמיתי שמעל השכל. אי אפשר, בן אדם רגיל לא יכול להבין את זה, כי זה מעל השכל. עכשיו תשאל, עכשיו נשאל ושואל, אם זה מעל השכל, אז איך אתה מבין את זה? ושאלה מעניינת, כן? אבל הקטע הוא, וקודם כל מי אמר שאני מבין את מה שכתוב פה? אולי זה יותר חכם ממה שאני מבין. גם יכול להיות. אז מי כתב את זה? אמרנו שאלוהים כתב את זה, לא אני כתבתי את זה, אלוהים כתב את זה. אבל איך אלוהים מבין את זה? באיזה שכל הוא מבין את זה? בכל מקרה, ראינו שפה יש שכל שהוא נגד, ומעל השכל האנושי, ומי שיקרא את הספר הזה ויבין אותו, הוא יקבל שכל שהוא יותר חכם מכל השכלים שיש בעולם כולם. מי שרוצה להגיד שהוא יותר משוגע, להגיד שהוא יותר משוגע, זה לא משנה, אבל זה שכל שהוא שונה מכל תפיסות המציאות הקיימות בעולם כולו. הספר הזה יכול לחדש לכל אחד בעולם שכל חדש ולגרום לכל אחד בעולם להבין את עצמו ואת המציאות טוב יותר וכפי מה שהיא באמת. כל בן אדם בעולם, הכי חכם בעולם, בכל התחומים, לא משנה במה, שהוא חושב שהוא הכי חכם בעולם, הספר הזה יחדש לו דברים שאותם הוא לא יודע עד כה. לא משנה מי, מה, למה וכמה, אתה תקרא, זה יחדש לך משהו. אתה יכול לקרוא ולחשוב שזה לא נכון. לא שזה לא נכון. זה אתה מספיק טיפש, לא להבין שמה שכתוב פה נכון. אבל יכול להיות שתקרא ותגיד שזה לא נכון. אבל זה חידש לך משהו. ועם החשיבה שפה, אתה בסוף תבין שמה שכתוב פה נכון. ולא ניכנס עכשיו לעניין, איך יכול להיות שמשהו מוגדר או נכון. גם לזה יש תשובות בספר. אבל בעיקרון, כל בן אדם בעולם, שהוא חושב שהוא ראה הכל, הבין הכל, הכי חכם, כן, הכי חכם, שב, תקרא מה שכתוב פה, תראה מה אתה הכי חכם באמת. יש פה שאלות מסוימות, נראה אם יש לך תשובה לשאלות, יש פה תהליכים, נראה אותך עובר את התהליכים האלה, ואז אתה תגלה את החוכמה של אלוהים האמיתי. טוב ללמוד בספר הזה דבר נוסף. טוב ללמוד בספר הזה גם בלי להבין אותו. את הספר הזה טוב ללמוד גם אם אתה לא מבין אותו. וכל אלה שאומרים, אני אבין את הספר, לא אבין את הספר, טוב ללמוד את הספר הזה, גם בלי שתבין אותו. למה? מה? זה לא מיסטיקה. זה לא המיסטיקה של הנוכלים הדתיים, שאומרים לך, תקרא זוהר, זה מזכיר לך את הנשמה. או תגיד בלה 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 בלה, איזה מנטרה כלשהי זה יזכיר לך. הכל קשקוש, הכל שקר וחזב. אבל הספר הזה, אם תקרא אותו גם בלי להבין אותו, הוא גם ייתן לך משהו. עכשיו, מה זאת אומרת? למה? בדרך אגב, יש הרצאה ספציפית באתר, ויש גם פרק ספציפי בספר, יש פרק בספר שמסביר איך ללמוד את הספר, כי הספר הזה, בעיקרון, יש בו המון הקדמות. בתוך הספר עצמו, יש המון הקדמות שמסבירים איך ללמוד את הספר, איך להבין את הספר וכו' וכו'. ובאחת ההקדמות שיש בספר, בעצם מוסבר איך ללמוד את הספר. ויש על זה גם הרצאה באתר, ושם גם מוסבר טוב יותר הנושא של למה יעזור לך לקרוא את הספר גם אם לא תבין אותו. אבל גם כרגע אנחנו נסביר את העניין. למה טוב ללמוד בספר הזה גם בלי להבין אותו? כי תת המודע של האדם מבין היטב את השכל שיש בספר הזה, ועל ידי הלימוד בספר, על ידי זה האדם זוכה להבין את כל המציאות כולה. מה הכוונה? הכוונה היא שאם הספר הזה היה כתוב בסינית, ולא היית מבין אותו בכלל,
נגיד כמו לדוגמה ספר הזוהר שכתוב בארמית ואתה לא מבין אותו בכלל, קח אותו, זרוק אותו לפח, מה יש לך לעשות איתו? למה אתה צריך לקרוא דבר שאתה לא מבין אותו? אין פה שום תועלת. אם הספר הזה היה כתוב בסינית, לא הייתי אומר שהוא מביא לך תועלת בלי להבין אותו, כי רק המטומטמים הנוכלים אומרים לך שאתה מקבל תועלת בלי להבין אותו. האור המקיף וכל מיני שקרים כאלה ואחרים, אבל השכל אבל הספר הזה, בגלל שאתה דובר את השפה של הספר, לכן אין דבר כזה לא מבין אותו. כשאתה קורא אותו, אתה מתחיל לקרוא משהו, אתה מבין. ואני הוספתי פה עוד דבר, שהתת מודע שלך מבין את הספר הזה טוב מאוד. כי הספר הזה מדבר אליך, אבל הוא מדבר בעיקר לאלוהים שבתוכך. כי אתה אלוהים, אתה כרגע ישן, אתה כרגע השתגעת, הספר הזה מדבר לאלוהים שבתוכך ומנסה לתת, הדיבור שפה הוא לא אליך בלבוש החיצוני שלך שחיית היום יום, הוא לאלוהים שבתוכך להעיר אותו. יש הרי את המודע ואת התת המודע, בתוכך מתרחשים תהליכים הרבה יותר חכמים ממה שנדמה לך, ממה שאתה מבין את עצמך, והשכל שבספר הזה הוא גם מדבר אליך, אבל הוא גם בעיקר מדבר למה שקורה בתוך תת המודע שלך. זה כמו שאליסה צעקה, אליסה תתעוררי, תתעוררי, אליסה בארץ הפלאות צעקה, אליסה תתעוררי, כשרדפו רצו לחסל אותה. הספר הזה צועק לתת מודע שלך, תתעורר, תתעורר, יש פה שכל חדש, יש פה הבנה חדשה, יש משהו חדש, תקרא, תבין אותו, תתעורר, אתה המלך, תקום מהשינה, תפסיק לחשוב שאתה עבד, אתה המלך. אז השכל שיש בספר הזה מאיר אותך מהשינה ומדבר לתת המודע שלך, שאתה תמיד מבין אותו, קודם כל הרמה החיצונית שלך תמיד מבינה חלקית, אבל הרמה הפנימית שלך היא מבינה את הטקסט בשלמות. כל מה שכתוב פה, כל אחד ואחד כבר יודע אותו. כל מה שאלוהים ידע, יודע וידע, אתה כבר יודע אותו. אלא מה? אתה לא יודע איך להתחבר, איך להתחבר. אתה אומר, אני המלך, זה כמו בן אדם, אומר, שכחתי את המפתחות של הבית, בתוך הבית והדלת נסגרה, ואתה עכשיו לא יכול להיכנס. עכשיו, אתה אומר, הנה, אני ליד הבית, אבל אני מחוץ לדלת, כי אין לי את המפתח. כל החוויות של האלוהים כבר נמצאות בתוכך, רק שאין לך שום דרך להתחבר אליהם. אתה אומר, איך אני יכול לחוות שאני מנהל את העולם? איך אני יכול לחוות שהכל כרצוני? איך אני יכול להבין את היופי של העולם? איך אני יכול להסתכל על העולם מנקודת מבט של אלוהים? אתה רוצה לדעת איך? פה בספר הזה, בשכל שיש בו, יש לך בעצם את המפתח של אלוהים. את המפתח שמדבר אליך, מדבר לתת מודע שלך, מביא אותך לחוויה של אלוהים. עכשיו, כשבן אדם לוקח את הספר הזה, קונה אותו, הוא בעצם קונה כרטיסי כניסה לגן עדן האמיתי של אלוהים. זאת אומרת, אתה לא הולך לבקר, כשאתה קונה את זה, אתה לא הולך לבקר את אלוהים בגן עדן ולהסתכל עליו. אתה קונה כרטיסי כניסה לשבת על הכיסא של אלוהים ולהסתכל על העולם דרך נקודת המבט של אלוהים. זה מה שיש בספר הזה. ובכל מקרה, כפי שאמרנו, גם אם אתה לא מבין, גם אם אתה מבין חלקית, אתה התמודע שלך מבין 100% מה שכתוב פה, והוא רק צריך להתעורר. והמודע שלך, שמבין כל פעם עוד קצת ועוד קצת ועוד קצת, בשילוב הכוח שיש בתת המודע שלך, שכבר מבין את מה שיש פה, ביחד הם יביאו אותך, שיש בך את המודע ואת התת מודע. התת מודע, אני לא מדבר על התת מודע שהנוכלים, הפסיכולוגים מדברים. אני מדבר על התת מודע האמיתי. התת מודע פירושו מה שהיית לפני שהיית, האלוהים שבתוכך, שאתה בכלל לדעת שאתה אלוהים, האלוהים שבתוכך, שהוא מחוץ לזמן, מחוץ למקום, מעל השכל, מחוץ להגדרות, מחוץ להיגיון, גם הוא נמצא בתוכך. בשכל הזה מדבר לכוח הרדום שבתוכך. כי יש פה דקויות, כי השכל עצמו שאתה כבר אלוהים, הוא טוב לו כבר. אבל יש שכל של אלוהים שמלובש בתוכך שהוא נסתר, והשכל הזה, הספר הזה מדבר לאלוהים שנסתר בתוכך, כי לאלוהים עצמו לא צריך לדבר, הוא כבר אלוהים. אליך אין טעם לדבר, אתה בכל מקרה מטומטם. אבל האלוהים שבתוכך יכול להתעורר, והספר הזה יעורר את האלוהים שבתוכך, וגם את העבד שבך יהפוך גם אותו לאלוהים. הספר הזה צריכים ללמוד אותו הרבה עד שהאדם ידע אותו בעל פה. מי שרוצה לדעת כמה צריך ללמוד בספר הזה, אתה אמור ללמוד בספר הזה עד שתבין אותו ועד שתהיה חכם כמוני. אבל אם אתה רוצה בשביל ההמחשה, כמה פעמים אני אקרא אותו, איך אני זה, תלמד אותו עד שתדע אותו בעל פה. בעל פה, בעל פה, מה הכוונה שתדע אותו בעל פה? עד שהחשיבה שלך והחשיבה של זה תהיה זהה במקביל. עד כדי כך שאם יגידו לך, יש פה שאלה בספר, מה לדעתך היה כתוב בהמשך התשובה, אתה תדע מעצמך את המשך התשובה בלי לקרוא את הטקסט.
עד כדי כך, שכל שאלה ושאלה, כל דבר ודבר שישאלו אותך, יהיה לך את צורת החשיבה שלי, בלי ששמעת אותי קודם. זה נקרא ללמוד בעל פה, שיש לך אחד לאחד את אותה צורת חשיבה. אחד לאחד, אפילו לא כחוט השערה. עכשיו, זה לא חייב להיות שאתה תיתן את אותה תשובה. אבל זה חייב להיות שאתה תחווה את אותה תשובה שאני נתתי, ואחר כך תבחר איזה תשובה לתת. בכל מקרה בראנו, תלמד את הספר הזה, לא עד שהוא יצא לך מהאוזניים, אלא עד שהוא ימסמס אותך, עד שהשכל שלו ימיס את השכל שלך, יכיל אותו בתוכו, ואז השכל שלך יהיה שווה משהו, כי השכל של האדם לא שווה הרבה, חוץ מליצור לו בעוד, זה לא עושה הרבה עבורו. תכלס, מה השכל שלך עושה כל הזמן? אני אומר לך, זה טוב, זה רע, זה טוב, זה רע, זה טוב, זה רע, רק הורס לך. אני אומר לך, אתה יודע, זה טוב, תיזהר, תיזהר, זה רע, תיזהר, זה טוב. מה עשה לך כל היום השכל? רק אמר לך, זה טוב, זה רע, זה טוב, זה רע, ימלל אותך. השכל שיש פה, ייקח את השכל שלך, יהפוך אותו לשכל קדוש. מה זאת אומרת שכל קדוש? שכל מושלם, שכל שיעשה לך טוב. שכשיש רע, תגיד זה טוב, זה טוב. מה זאת אומרת, תגיד זה טוב, הכוונה היא, אתה תבין את המהלכים ואתה תרצה אותם. אתה תוכל להגיד זה רע, אבל אתה תרצה את זה שזה רע. אבל זה יכול להיות, אם אני רוצה את זה, אז זה לא רע. זה שאלה אחרת. אבל בעיקרון, הבן אדם מגיע לחוויה שהשכל שלו, וגם האין שכל שלו, כי זה לא רק בשכל, זה גם באין שכל. מה זאת אומרת באין שכל? איך זה באין שכל? איך אני יכול להשתמש באין שכל שלי? אבל גם השכל שלך וגם האין שכל שלך, שניהם הסכימו בסופו של דבר, שהמציאות טובה בטוב אמיתי. עכשיו, מי שלומד את הספר הזה, מי שלומד בספר הזה, לא צריך יותר ללמוד שום ספר אחר בעולם. כי בספר הזה יש את כל שורשי השכל שיש בעולם. ומי שלא לומד את הספר הזה, לא יעזור ללימוד שלו בשום ספר אחר בעולם. כי הכל תלוי בשכל שיש בספר הזה. מה זאת אומרת? מי שלוקח את הספר הזה ולומד בו, הוא לא צריך יותר לקרוא שום ספר אחר בעולם. שום ספר. כל הספרים שמלמדים אותך מה לעשות, איך לחשוב, אתה לא צריך לקרוא אותם. חבל, זה בזבוז זמן, אין לזה שום משמעות. למה? כי פה יש את השורש של כל השכלים שיש בעולם. אם יש לך את השכל שיש פה, כל מה שכתוב בכל הספרים אתה יודע. אבל בנוסף לכל זה, אם אתה לא יודע, אם אתה לא מבין את מה שכתוב פה, שום ספר בעולם לא יעזור לך. כי זה או שאתה מבין את מה שכתוב פה, מבין את אחדות המציאות שמוסברת פה בספר הזה בצורות שונות, או ששום ספר בעולם לא יעזור לך. שום ספר. קחו את כל הספרים בעולם, מה מטרתם של הספרים? קחו את כל הספרים, כל הסדנאות, כל ההרצאות, כל הקורסים, כל התהליכים. מה מטרתם של כל התהליכים? נגרום לך להרגיש טוב. אבל אף אחד לא יכול לגרום לך להרגיש טוב. אתה תמיד תרגיש חיסרון, כי אתה תמיד חסר משהו. יש אני, אז יש לא אני, אז אתה תמיד חסר משהו. אבל השכל שבספר הזה, אם יהיה לך אותו, אתה לא תהיה חסר שום דבר בעולם. ולכן, מי שקורא את הספר הזה, ומי שיש לו את השכל שיש בספר הזה, הוא יכול להראות, אם הוא ירצה, הוא יכול להראות לכל החכמים שחושבים שהם חכמים בעולם, להראות להם שהם לא מבינים שום דבר. מי שיהיה לו את השכל שבספר הזה, יכול כמוני ממש להוכיח לבן אדם שחושב שהוא הכי חכם בעולם, להוכיח לו שהוא לא מבין שום דבר, ולא משנה באיזה נושא. לך לפרופסור הכי גדול במתמטיקה, פיזיקה, מה שאתה רוצה, אם יהיה לך את השכל שלי, את השכל שיש פה, קודם כל אתה יכול להבין כל נושא בעולם. כל נושא בעולם אתה יכול להבין, אין דבר שאתה לא יכול להבין, כל דבר. כי המורכבות של כל הדברים בעולם ביחד היא לא מורכבת כפי מה שכתוב פה בשכל שבספר הזה. אז קודם כל אתה יכול להבין את כל התהליכים, אבל אתה גם יכול להראות לכל החוכמולוגים בעולם שחושב איזה חכם אני, מה גילית, אתה יכול להראות לו שהוא לא חכם, שהוא לא מבין שום דבר בכלל. כי השכל שיש פה הוא גדול יותר מהשכל של כל החכמים שיש בעולם, ואם יש לך אותו, יש לך כבר שורות לכל השאלות שיש בעולם, אתה חכם יותר מכולם, ועכשיו ישר יקפצו החוכמולוגים. כן, אז תגיד לי מה התרופה למחלת הסרטן. תגיד לי מה זה. אתה רוצה את התרופה למחלת הסרטן? פה בספר כתוב מה התרופה. אתה רוצה תרופה לזה? הנה יש פה בספר. מה שאתה רוצה? כל התרופות, לכל המחלות, לכל הבעיות, לכל... מה זאת אומרת? אבל הנה, עכשיו אדם חולה. סרטן, איך אני ארפא אותו? הנה, יש לך פה את הפתרון. מה לעשות? יש פתרון. מה שאתה רוצה? איזה מה שאתה רוצה? יש פה בספר הזה, יש את הפתרון לכל הבעיות שבעולם. ואם אתה לא תבין את מה שכתוב פה, לא יעזור לך שום שכל בעולם, כי כל השכלים מנסים לגרום לך להרגיש טוב, אבל אף אחד לא יכול, כי אף אחד לא יכול להביא אותך לשלמות. למה אף אחד לא יכול להביא אותך לשלמות?
כי מהותך שונה מהשלמות. עצם זה שאתה אומר אני, פירושו, אני לא שלם. כי אם אני, אז יש לא אני. אז אם יש אני ולא אני, אם אתה חווה את קיומך, אז יש אני, יש לא אני, אז ממנה אתה לא בשלמות. על השכל, אז איך אני יכול להיות, איך אני יכול להיות בשלמות? הרי אם יש אני, זה לא שלמות. על השכל שבספר הזה יביא אותך לשלמות. זה הרעיון. ולכן, מי שלומד את הספר הזה, כי יש הרבה אנשים שיש להם ספרים בבית. עכשיו, מי שאין לו כסף, נגיד, לקנות את הספר הזה, שיקח את כל הספרים שיש לו בבית, כל הספרים בכל הנושאים, שיכניס אותם לתוך ארגז, שימכור אותם, ושיקח את הכסף ושיקנה את הספר הזה. למה? כי אין שום משמעות לספרים שיש לך בבית, אין להם שום משמעות. מה הם נותנים לך? חוץ מכאב ראש, מה הם נותנים לך? לא נותנים לך שום דבר. תכלס, מה נתנו לך? רק החליפו לך בעיה אחת או בעיה אחרת. במקודם היית חולה במחלה הזאת, עכשיו אתה חולה במחלה אחרת. עכשיו, הטיפשים לא מבינים את מה שאני אומר, מה שאת אומרת, אבל זה עזר לי. עזר לך? חכה, חכה. שיהיה לך שכל, אתה תבין שזה לא עזר לך. זה רק העבירו אותך בית כלא. היית קודם בבית כלא אחד, עכשיו אתה בבית כלא אחר, לא מעבר לכך. אבל מה שיש פה שווה יותר מכל הספרים שיש לך בבית, יותר מכל הדברים שיש לך בבית, שווה יותר מכל הדברים, אפילו יותר מהחיים שלך. מה זאת אומרת שווה יותר מהחיים שלך? הרי בכל מקרה בסופו של תהליך אתה תמות. בכל מקרה בסופו של תהליך. אז מה שווים החיים שלך אם בסופו של תהליך אתה מת? אתה עוזב את הגוף, מה זה שווה? אבל מה שיש פה נותן לך משהו נצחי, נותן לך חוויה נצחית, נותן לך את חוויית האלוהים עצמו. פעם אחת בחיים תחווה את חוויית האלוהים, הסתדרת. פעם אחת, רגע אחד, להלפית השנייה. ופה יש את זה בספר הזה. ולכן הספר הזה חשוב יותר מכל הדברים שיש בעולם, השכל שיש בו לא נייר, זה לא קדוש. אבל השכל שיש בו הוא קדוש. השכל שיש פה הוא שווה יותר מכל הדברים שבעולם. כי כל הדברים שבעולם יש בהם חסרונות, אבל בשכל שיש פה אין שום חסרונות. מי שיבין אותו, יראה שאין בו שום חסרונות, שהוא מושלם בתכלית השלמות. אז מי שלומד את הספר הזה, לא צריך יותר שום ספר. ומי שלא לומד את הספר הזה, לא יעזור לו יותר שום ספר אחר. לא יעזור לך אתרים, לא יעזור לך סדנאות, לא יעזור לך הרצאות, לא יעזור לך כלום. או שתבין את מה שכתוב פה, או ששום דבר אחר לא יעזור לך. עכשיו, שהספר הזה קיים בעולם, האדם מחויב לטובת עצמו ללמוד רק בספר הזה, כי רק הוא השכל האמיתי. מה זאת אומרת? לפני שהספר הזה היה בעולם, אתה אומר, טוב, מה אני אלמד? לא יודע, בוא נקרא איזה ספר, נקרא איזה משהו, נשמע הרצאה, נעשה משהו. אבל עכשיו שהספר הזה נמצא בעולם, לטובתך האישית, עכשיו שהספר הזה בעולם, לטובתך האישית, כדאי מאוד שתלמד רק בספר הזה. מה זאת אומרת רק בספר הזה? כי בספר הזה כלול הכל. זה השכל האמיתי. למה לך לקבל עצות ממשוגעים? יש לך חכם אמיתי שנותן לך עצות. למה אתה צריך לקבל עצות ממשוגעים? החכם האמיתי, אלוהים בכבודו ובעצמו, מדבר איתך, נותן לך עצות מה לעשות. עכשיו, בגלל שאתה בן אדם, אתה לא מסוגל להבין את אלוהים עצמו כפי מה שהוא מבין, לכן אלוהים עצמו מדבר איתך בשפה שלך. אבל זה אלוהים עצמו מדבר איתך. למה אתה הולך לשמוע שכל שרחוק מהשכל המוחלט? יש לך את השכל המוחלט שנותן לך עצות, מה אתה צריך לעשות? אז תעשה, תלמד, מה אתה מחפש? למה לך לראות בשדות זרים? אתה אלוהים, תפסיק לאכול חצץ, תתחיל לאכול מעדנים. לימוד השכל שיש בספר הזה עולה על הכל. ללמוד ולהבין את מה שיש בספר הזה זה יותר שווה ערך יותר מכל הדברים שיש בעולם. אם אומרים לך, תבין את מה שכתוב פה ובתמורה, אבל בתנאי שתמות, אז תמות ותבין את מה שיש פה. מה זאת אומרת? משה, הרב של היהודים, שהוא היה הרב שלהם, ככה היהודים מספרים לפחות, ביקש מאלוהים, אני רוצה לראות אותך. אלוהים אמר לו, לא הרני אדם וחי, אתה לא יכול גם לראות אותי, גם לחיות. מה עשה משה שהיה נוכל, טיפש, חשע וכו' וכו'? ולא שיש בזירה, כי אלוהים עשה את הכל, האמיתי. לא של היהודים, האמיתי, כן? אבל אף על פי כן, בלבוש החיצוני הוא היה רשע, טיפש, נוכל וכו' וכו', ועד היום הוא היה כל כך אכזרי, שמהאכזריות שלו עד היום אנשים סובלים. ולא ניכנס לזה עכשיו.
בכל מקרה, הוא אמר לאלוהים, אני רוצה לראות אותך. מה אלוהים אמר לו? לא יראה אני האדם וחי, אתה לא יכול גם לראות אותי וגם לחיות. מה משה המנוול הזה עשה? אמר, טוב, אז לא צריך. אם לא יראה אני האדם וחי, אז לא צריך, אי אפשר לראות את אלוהים. אי אפשר. אבל זה היה בגלל שמשה הזה היה פושטק גדול. משה רבנו הזה של היהודים היה פושטק גדול. פושע גדול. אבל אם הוא היה חכם, מה הוא היה אומר לאלוהים? אין בעיה. מה אתה אומר? לא יראני אדם וחי? אתה אומר שכדי לראות אותך צריך למות? אני מוכן למות. אם הוא היה אומר לאלוהים, אני מוכן למות כדי לראות אותך, הוא היה אומר לאלוהים, מה הבעיה? אז תהרוג אותי ותן לי לראות אותך. אם הוא היה אומר את זה לאלוהים, אלוהים אמר לו, אתה באמת רוצה לראות אותי? אין בעיה. בוא אני אתן לך לראות אותי וגם תישאר בחיים. אתה גם יכול למסור את נפשך וגם יישאר בחיים. אבל משה היה נוכל. הוא אמר, אני רוצה לראות את אלוהים, אבל לא מוכן למות בשביל זה. אתה לא מוכן למות בשביל זה, אז אתה לא באמת רוצה. אם אתה לא באמת רוצה, למה שניתן לך לראות את אלוהים? תמשיך בשיגונות שלך. מה שאני בעצם בא לומר, שאם אומרים לך, או להבין, אם אומרים לך, האם אתה מוכן להבין, אומרים לך ככה על כף המאזניים, להבין את הספר הזה או לחיות? ברור שלהבין את הספר הזה, מה זה ייתן לך לחיות? בכל מקרה בסוף אתה מת. וגם אם לא בסוף אתה מת, נגיד שהיית חי לנצח, אבל מה זה נותן לך לחיות לנצח? על כל מלא חסרונות. עכשיו, כשאני אומר להבין את הספר הזה, שהוא שווה יותר מהחיים שלך, זה נכון, בתנאי שאתה מבין אותו, כפי מה שאני התכוונתי, לא כפי מה שאתה מבין אותו, זה לא שאם תגיד, אני חי... כי בתכלס, אתה לא צריך למות כדי להבין את הספר הזה, הספר הזה, הנה אני חי. לא צריך למות כדי להבין את הספר, הספר הזה, אתה יכול לחיות ולהבין אותו. כי אם אתה מבין אותו לא נכון, או אם תחליט להקם אותו, אז אולי אתה צריך למות כדי להבין אותו. אבל אתה לא באמת צריך למות כדי להבין אותו. הדתיים המנוולים אומרים, לא יראה אדם וחי. אתה רוצה לראות את אלוהים? רק אחרי שתמות. אבל אני לא. אני אומר, אתה יכול להיות אלוהים בכבודו ובעצמך, בכבודך ובעצמך, תוך כדי שאתה חי בגוף הגשמי שלך בעולם הזה, תוך כדי חיי היום-יום הרגילים שלך, אתה יכול להיות אלוהים, בכבודך ובעצמך. מה זה כרוך? בכך שתרצה את זה. עכשיו, אתה כבר רוצה את זה. רק תודע על האמת שאתה רוצה את זה, רוץ אחרי זה, תבין את מה שכתוב פה, ותהפוך להיות אלוהים בעצמו. אתה לא באמת צריך למות למען זה. אבל בחשיבות של זה שתבין, שהבנת מה שכתוב פה, יש לו משמעות יותר מהחיים שלך, שכל אחד ואחד יודע שהחיים שלו, אין להם הרבה משמעות במקרה הטוב, ובמקרה הרע אין להם בכלל שום משמעות. אבל ההבנה של מה שיש פה היא משמעות החיים שלך. הוא רוצה לדעת מה משמעות החיים שלך. זאת אומרת, אני מחפש משהו משמעותי. תבין את מה שכתוב פה. תבין את מה שכתוב פה. זה הביא אותך לחוויה של אלוהים, שזה הרבה מעבר למשמעות. אתה תבין את משמעות המציאות כפי מה שאלוהים עצמו מבין את משמעות המציאות. ומי שיבין באמת את השכל שיש בספר הזה, הוא לא צריך יותר שום דבר. אם אתה מבין את מה שיש פה, אתה לא צריך יותר כלום. עכשיו ישאל השואל, אם אני מבין את מה שיש פה, אז למה שאני אוכל? למה שזה? ואולי לא תאכל. מה מטריד אותך? למה תאכל? אני מתחייב לך, אם תבין את מה שכתוב פה, אתה יותר לא צריך לאכול. לא צריך לאכול. אם תבין, אתה לא צריך יותר לאכול. אתה לא צריך כלום. יש שריפה, אתה לא צריך לברוח. עכשיו ישאל השואל, אז אם לא צריך כלום, אז למה אני אליעד כהן עכשיו מסביר הסברים? הרי אם אתה לא צריך כלום, והבנת את מה שכתוב פה, כי הבנת את מה שכתוב פה, אני אליעד כהן, הבנת את מה שכתוב פה, אז למה, אני גם כתבתי מה שכתוב פה, אז למה אני כאילו צריך עכשיו צרכים? למה אני מסביר? למה אני מדבר? למה זה? זה בדיוק מאותה שאלה של למה אלוהים ברא את העולם. כי הבן אדם לא מסוגל להבין שאתה גם יכול להיות שהכל טוב לך וגם אתה עושה שינויים. זה בלתי נתפס. אם הכל טוב והכל אחד, למה יש שינוי? איך זה שיש שינוי? נכון, זו שאלה רצינית. נכון, נכון. אבל בעיקרון, אני אחדד עוד יותר, אתה תוכל, קודם כל אתה לא צריך כלום, כי הכל אחד והכל מושלם, אתה לא צריך כלום, אין שינוי. אבל גדול יותר מזה, אתה תוכל להיות גם וגם בו זמנית באותו זמן, באותו מקום, וגם זה עדיין צמצום של הדיבור. כי הרעיון הוא, שבן אומר, אבל למה שאני אהיה? נכון, למה שתהיה, למה שתעשה שינויים, זה בדיוק כמו אותה שאלה, למה קיים העולם? וגם לזה יש תשובות בספר. ומי שלא יבין את השכל שיש בספר הזה, לא יעזור לו שום דבר. בן אדם חולה, יש לו בעיה, הולך לחפש פתרונות, זה לא יעזור לך. או שתבין את מה שכתוב פה ויהיה לך טוב, או שלא תבין את מה שכתוב פה,
ורק תחליף בתי כלא וצרות. אין דבר אחר. אין, זה לא דמוקרטיה, זה דיקטטורה קשוחה. או שאתה מבין את המציאות וטוב לך, או שאתה לא מבין את המציאות ורע לך. אין פה פלן בי, אין פה עוד אופציה. אם תבין את זה, הבנת את המציאות, טוב לך. לא תבין את זה, לא הבנת את המציאות, רע לך. זה הכל. אין פה עוד אופציות. מי שרוצה לחזור בתשובה שלמה ולחזור להיות מה שהוא היה לפני שהוא היה, דיינו לחזור להיות אלוהים האמיתי שילמד את הספר הזה. מה זאת אומרת? מי שרוצה לחזור בתשובה שלמה ולהיות מה שהוא היה לפני שהוא היה, דהיינו לחזור להיות אלוהים. הרי כל אחד ואחד, כפי שאמרתי קודם, הרי אתה אומר, בן אדם אומר את המילה אני, אבל מה זה האני הזה? האני הזה הוא ההפרדה ממה שהוא לא אני. אבל אם אתה רוצה לחזור להיות אלוהים האמיתי, דהיינו לחזור לחוות את החוויה של מה שהיית לפני שנפרדת מהשלמות והפכת להיות הודעה, תלמד את הספר הזה, כי הספר הזה יביא אותך להיות אלוהים. הספר הזה הוא הספר היחיד בעולם כולו שיביא אותך אל השלמות האינסופית של אלוהים האמיתי. כל הדברים בעולם, כל הספרים בעולם, כל השיטות יכולים להביא לך הרבה דברים, אבל חוץ מדבר אחד, את השלמות. שום שיטה בעולם לא יכולה להביא לאדם את השלמות בכבודו ובעצמו, שהאדם עצמו יחווה שלמות שלא חסר לו שום דבר, שהכל אחד אצלו באופן מוחלט, עד כדי כך שהוא לא יודע להבדיל בין דבר להיפוכו. אבל הספר הזה הביא לך את השלמות האינסופית של אלוהים האמיתי. הספר הזה יגלה לך את השורש ואת הסיבה של כל התהליכים שיש בעולם. הספר הזה ייתן לבן אדם את האפשרות להבין את הסיבה של כל התהליכים שיש בעולם. כל דבר ודבר שקורה, אתה תבין למה הוא קורה, למה זה קורה ככה ולמה זה קורה אחרת, ולמה זה ככה ולמה דווקא בצורה הזאת, למה? אתה רוצה לדעת למה? פה בספר הזה יש שכל שיביא אותך להבין את כל התהליכים שבעולם מנקודת המבט של לפני התחלת כל התהליכים שבעולם. לימוד בספר הזה יהפוך את האדם להיות חכם אמיתי בכל תחומי החיים, ומי שרוצה שכל שילמד את הספר הזה. מי שרוצה להיות חכם, מי שרוצה שיהיה לו יותר שכל כפשוטו, שילמד את הספר הזה. וכל מי שילמד את הספר הזה, ב-100% שיהפוך להיות חכם. ואם הוא גם יבין את הספר הזה, אז הוא יהפוך גם להיות חכם כמוני, ויהיה חכם בכל התחומים בעולם. כל תחום ותחום בעולם, אתה תבין אותו, תבין למה הוא ככה, מדוע הוא ככה, מדוע דווקא בצורה הזאת, וכו'. הספר הזה הוא השכל היחיד בעולם שיביא את האדם להתחדשות אינסופית בכל רגע מחדש. כל השיטות בעולם יכולות להביא לך, או טוענות שהן יכולות להביא לך הרבה מאוד דברים, אבל אף אחד לא יכול להביא לך ריגוש שחוזר על עצמו בכל רגע ורגע. כל חוויה וחוויה שהבן אדם יעשה אותה, בסופו של דבר החוויה הזאת ממצה את עצמה. אבל ההבנה של הספר הזה תביא אותך לחוויית התחדשות, לריגושים חדשים בכל פעם מחדש, שבכל פעם האדם מבין דבר חדש נוסף, דבר חדש נוסף. עכשיו לכאורה זה לא הגיוני, כי אם הבנתי את הכל, איך אני יכול להבין דבר חדש? זה עניין אחר. אבל הרעיון הוא שהספר הזה יכול להביא לך חוויית התחדשות. אתה רוצה ריגושים? רוצה כל רגע ריגוש חדש? רוצה כל רגע מציאות חדשה? ומתוך מקום של שקט נפשי, לא מתוך מקום של פחד, לא שאתה לחוץ, לא שאתה בספקות, כי מלא אנשים יש להם התחדשות, אבל התחדשות רעה, שהוא מפחד, מה יהיה, מה פה, מה שם, אתה רוצה כל רגע ורגע לחוות מציאות חדשה, אתה מרגיש שאתה מת, אתה רוצה לחוות מציאות חדשה, התחדשות, שהחיים שלך יעניינו אותך כל רגע מחדש. בספר הזה יש שכל שיביא אותך לכך שהחיים שלך יעניינו אותך בכל רגע ורגע מחדש. הספר הזה הוא תחיית המתים עבור מי שלומד בו, כך שאם אתה מרגיש מת לחיות, אז הספר הזה יחיה אותך. מי שמרגיש מת, מי שמרגיש שהחיים שלו מתים, משעממים, שהוא לא מבין מה הוא עושה, הוא לא מבין למה הוא קם בבוקר, הוא מעדיף למות, אז שיקרא את הספר הזה. הספר הזה הוא תחיית המתים. נס תחיית המתים שדיברו עליו בספרות, בעצם התכוונו לנס שקורה לאדם שמבין את הספר הזה, כי הספר הזה
הוא תחיית המתים האמיתית. הוא לוקח שכל מצומצם של תודעה מצומצמת ועושה לו תחיית המתים. מביא אותו להבין שהאדם עצמו נכנס לחוויה שהוא עצמו אלוהים אינסופי, וההסבר איך, מי, למה וכמה, הכל נמצא בספר. הספר הזה הוא הספר היחיד בעולם שמתאים לכל הרמות, ושכל אחד ואחד יכול למצוא את עצמו לפי המקום והזמן שבו הוא נמצא. יש מלא תיאוריות בעולם, מלא שיטות, אבל כל תיאוריה מתאימה לנושא מסוים, היא לא יכולה להתאים לכל הנושאים בעולם. השכל שיש פה מתאים לכל האנשים בעולם, בכל מקום ובכל זמן. לא משנה מה הבעיה שלך, לא משנה איפה אתה נמצא, לא משנה מתי אתה נמצא, לא משנה מה עבר עליך, לא משנה מה יעבור עליך. השכל שיש פה מתאים לכל המקומות, לכל הזמנים שיש בעולם, והוא היחיד בעולם שמתאים. למה רק הוא היחיד? כי הוא מדבר מהשורש של כל התהליכים. לכן הוא היחיד בעולם שמתאים לכל הרמות שיש בעולם. כל הרמה ורמה, כל רמת הבנה שיש לך, הספר הזה מתאים לך. גם אם אתה טיפש גדול, גם אם אתה מבין שאתה טיפש גדול, גם אם אתה חושב שאתה חכם גדול, לא משנה איך אתה תופס את עצמך, הספר הזה מתאים לך. מי שרוצה, כל שכל ושכל שיש בספר הוא פירוש וביאור של כל התהליכים שיש בכל העולם כולו. כל תובנה ותובנה שיש פה בספר, אם אתה מבין אותה, יש בה בעצם פירוש של כל האירועים שהיו, שקורים ושיהיו בעולם. למה? כי יש בו את הפרספקטיבה של אלוהים שהוא תמיד פועל מאותה נקודת מבט. כל הספר הזה הוא כולו הקדמות בלבד אל שכל אחר גדול עוד יותר. שכל כל כך גדול שאין בו שום מילים ושום דיבור או מחשבה כלל. וכל הספר הזה, עם כל מה שדיברתי עליו, הוא רק הקדמה בלבד לחוויה של השכל שיש מעל השכל, שהוא הרבה יותר גדול מכל מה שאפשר להגדיר אותו במילים. ונסיים. מי שהשטן גורם לו לחשוב שאין לו כסף לקנות את הספר הזה, כי השטן אומר לך, עזוב, אתה לא צריך, קודם תבין את זה, קודם תבין שם, אין לך כסף, כל מיני הסברים למה לא לקנות. מי שהשטן גורם לו לחשוב שהוא לא צריך לקרוא ולהבין את הספר הזה, שירעב ללחם ושימכור את כל מה שיש לו וגם את עצמו לעבד ושיקנה את הספר הזה. כי השכל שיש בספר הזה שווה יותר מכל מה שיש בכל העולם כולו. ובלעדיו שום דבר בכל העולם כולו לא שווה. זאת אומרת, אם אין לך כסף לספר הזה, מה שאתה צריך לעשות זה פשוט לצום כמה ימים ו... בכסף של האוכל לקנות את הספר, כי מה שיש פה שווה יותר מכל דבר אחר בעולם, ולא רק שהוא שווה יותר מכל דבר אחר בעולם, אלא שבלעדיו, בלי הבנת מה שכתוב פה, שום דבר בעולם לא שווה. אז רוצו עכשיו, כל אחד ואחד, לטובתו האישית, שעכשיו יזמין את הספר הזה, יקרא בספר הזה, יעמול, יתבונן, יבין, ויחזור בהקדם האפשרי להיות אלוהים אמיתי ולחיות חיים טובים באמת. בהצלחה.